מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו מתוודעים למהפכה של תורת היחסות. אני כבר רוצה להגיד לכם משהו שישמע פרדוקסלי. ההרצאה הזו אמורה להיות קלה, והסיבה הפשוטה שכבר טרחתי והסברתי בפגישות קודמות, הרבה מושגי יסוד, ולכן להבין את המהפכה של תורת היחסות, גם הפרטית וגם הכללית, על סמך העיקרון האסתטי, עם אפס מתמטיקה, אני יודע שיהיו מרצים שיגידו זה בלתי אפשרי, אני אומר לכם שכן, זה לא אומר שתבינו את זה באופן אינטואיטיבי, אבל אתם תבינו את המבנה, תבינו למה היה צריך לעשות את זה, תבינו למה זה הצליח, ואז עם הזמן גם תראו שזה כמו מנגינה טובה, שזה מתנגן לכם טוב, אבל באמת, אנחנו מדברים על אחת המהפכות הגדולות בתולדות החשיבה המדעית, וזו לא סיבה שהיא תהיה קשה להבנה. אז בואו נתחיל, הנה אני מעלה את המצגת ואני רוצה לוודא שכולם רואים אותה. כן, האם כולם רואים את המצגת? אנחנו, כן, עכשיו רואים. יופי. עוד דבר שאני אעשה, כיוון שבאמת אני מציע לקראת מחצית השיעור, הפעילו מצלמות, אני אעשה הפסקה לקחת שאלות כדי להרגיש אתכם, זה נורא חשוב לנושא הזה של הזום, אתם כבר מכירים את זה, ננצל את היתרונות של המדיום הזה כדי להתגבר על החסרונות שלו. אוקיי, אז אנחנו כבר, בעצם אנחנו מכירים, אם אתם זוכרים, את המבנה הלוגי של, גם של המתמטיקה וגם של המדע. אמרנו, במדע, אנחנו, שלא כמו בבניינים בעולם הפיזי שלנו, שבניין כדי להיות גדול צריך להיות עם בסיס רחב, שמנו לב שבמתמטיקה ואחר כך גם במדע, ככל שהבסיס צר יותר, כך הבניין שעליו אנחנו בונים על היסוד הזה, ככל שהבסיס צר יותר, כך יצא לנו בניין יותר גדול, יותר חזק. ולמה אני מתכוון? אז הנה לקחנו את הדוגמה, רגע, אני רק מכוון פה, כן. לקחנו את הדוגמה של המתמטיקה. כאן יש לנו הנחות יסוד, אקסיומות, וכאן יש לנו משפטים, או כמו שזה במדע, הסברים. והכוכבים האלה זה תופעות הטבע שאנחנו רוצים להסביר. אם אתם זוכרים את התאר של אוקם, עיקרון התאר של אוקם, שאומר שתאר במובן של מה שחותך, שאומר שאם נקצץ בהנחות יסוד, אז לכאורה יהיה לנו בניין פחות יציב, לא, הוא יהיה בניין יותר יציב. הרבה פעמים כשאנחנו מבטרים על שתי אקסיומות או שלוש לטובת אחת, אז יש לנו פחות אקסיומות, ואז הבניין יותר חזק, אז זה יוצא ככה. פחות חיצים חומים, יותר חיצים ירוקים, ויותר מזה אפילו שלפעמים אנחנו מגלים שפתאום התיאוריה שלנו מסבירה דברים התיאוריה מסבירה דברים שלא התכוונו להסביר, אז אנחנו אומרים, איזה יופי. ולפעמים קורה דבר שהוא אפילו קצת מפחיד. התיאוריה מסבירה דברים שבכלל לא קיימים, אז יש כאלה שיבעלו ויבטלו את התיאוריה, ויש כאלה אמרתי שיגידו לא, אז לכו תחפשו, אני כבר מסביר לכם משהו שהתיאוריה שלי עכשיו מנבט. וראינו דוגמאות לזה עם מנדלייב, שהתיאוריה שלו כן נבעה יסודות חדשים, והוא החליט להתעלם, מהידע הכימי של ימיו, ולהגיד תחפשו יותר טוב ובסוף זה יסתדר, ושהוא צדק, וראינו עוד כמה דוגמאות כאלה. אז זה מה שיפה בעניין הזה, ואת כל ההתחכמויות האלה ראינו. זהו. אנחנו מוכנים להיכנס עכשיו לסיפור של תורת היחסות, ולשם כך, אני מציג לפניכם עיקרון חשוב בפיזיקה, שנקרא אינווריאנטיות, אל תיבהלו מהמילה, תכף תראו שאתם כבר מבינים אותה. אני לוקח את הדוגמה הזאת, שיכול להיות שאפילו השתמשתי בה. אני יושב פה ומשחק במצפן הזה, ואני מגלה שכמה שאני אשחק עם המחט, בסופו של דבר כשאני מניח לה, היא מצביעה לאותו צד, אי לכך אני טוען שגיליתי חוק טבע חדש, מחט המצפן מצביעה תמיד ימינה, שזה נכון, אני אומר לכם, בדקתי את זה הרבה פעמים וראיתי שהיא מצביעה ימינה, בא החבר שלי, אומר מה אתה עושה, אני אומר תראה גיליתי חוק חדש, הוא אומר איזה חוק חדש, מחט המצפן מצביעה שמאלה, ימינה, שמאלה, אז אני מבין שכיוון שהוא עומד עם פניו אליי, אז החוק שלי שאומר ימינה לא נכון לגביו, הימין שלי זה השמאל שלו, נחשוב, נחשוב, נחשוב,
ונגיד, אפשר לעשות הכללה, ניסוח יותר כללי של החוק הזה. למה להגיד ימינה או שמאלה, שזה תלוי בצופה? כן? אם אני אסתובב, אז הימינה שלי יהיה אחרת, והשמאלה שלי, הם מסתובבים איתי. בואו נחליט על משהו שהוא לא תלוי בגוף שלנו. צפונה, יש כוכב הצפון, יש כל מיני דברים, אז אנחנו אומרים, מחט המצפן מצביעה צפונה, ואז כבר אין ויכוח. אז שימו לב, החוק הראשון, לא שהוא לא היה נכון, הוא לא היה מספיק אינווריאנטי. הוא אינווריאנטי, הוא נכון לגבי אנשים שמסתכלים למערב. אז המחט בשבילה מצביעה ימינה, אבל אם יבואו אנשים שיסתכלו למזרח, היא תצביע שמאלה. אז עזבנו את המושגים ימינה ושמאלה, שהם לא מספיק אינווריאנטיים, ולקחנו משהו שהוא עוד יותר אינווריאנטי, צפונה. אנחנו מאוד מרוצים מהחוק הזה שלנו, ומסתובבים בכל העולם ונותנים הרצאות על החוק שגילינו, והכל הולך יפה, עד שנגיע לאיזה מקום ליד הכותב הצפוני, או אפשר גם בדרום, בחצי הכדור הדרומי ליד הכותב, ושם נגלה שבהרצאה שלנו יש לנו פדיחה. המצפנים שלנו, ניקח שני מצפנים ונראה שהם סותרים אחד את השני, הם מצביעים זה לכיוון זה. מה קרה פה? כן, המקום שהלכנו לתת את ההרצאה זה אלף רינגנס, איזה אי שם ליד קנדה. נגיד, מה קורה פה? נחפור לעומק האדמה, נצא מהצד השני של כדור הארץ, אל תעשו את זה. ונגלה שכדור הארץ הוא בעצם לבה מותכת כזאת של אש, של נוזלים וכל זה הרי געש, ויש שם הרבה ברזל. אז אנחנו אומרים, והברזל הזה יש לו תכונות מגנטיות. אנחנו אומרים את מה שגילה גילברט עוד בימים של יוהנס קפלר, כדור הארץ הוא מגנט גדול. אז עכשיו אנחנו לא נגיד שמחת המצפן מצביעה תמיד צפונה, כי נגיד שאיזה ילד ישים לנו מגנט מתחת לשולחן, או שבאמת נגיע לאלף רינגנס, אנחנו ניתן חוק יותר אינווריאנטי, שאומר מחת המצפן מצביעה תמיד בכיוון הקוטב, דווקא הדרומי של השדה המגנטי, כך שגם אם אנחנו נעבור ליד מצפן, והמחת תשתגע, החוק שלנו עכשיו עוד יותר אינווריאנטי מהקודם, אנחנו לא תלויים עכשיו כדור הארץ. הוא כל כך אינווריאנטי שאם ניסה למאדים לתת שם הרצאה, גם נשאל איפה השדה המגנטי שלכם, אז נראה שהחוק שלנו עכשיו נכון גם לשם. אז היו לנו שלושה חוקים, אחד ימינה ואחד צפונה ואחד בכיוון השדה המגנטי, כל אחד יותר אינווריאנטי מקודמו. יש עוד דרגה אחת שאם ניסה פעם לאיזה מקום ביקום שיש בו אנטי חומר, אז נצטרך למצוא חוק אינווריאנטי חדש, אל תסעו לשם וזה לא ייגמר טוב, יש הרבה שאלות בעניין, אבל אתם מבינים, חוקי הטבע מתקדמים כך שהם נעשים יותר ויותר אינווריאנטיים. אבותינו אמרו, כל דבר שאתה מפיל ייפול למטה. גילינו שכדור הארץ הוא עגול, אז אמרנו, לא, אם תהיה באוסטרליה זה דווקא למעלה, או אם תהיו על הירח. אז אמרנו, כל דבר בכיוון כוח המשיכה שמופעל עליו. אז כבר יש לנו חוק יותר אינווריאנטי. זהו. אינווריאנטיות זה יסוד של תורת היחסות, ועכשיו אתם מבינים אותו. אינווריאנטיות, מילולית זה אי-השתנות, או אנחנו נגיד כלליות. אני רוצה חוק שהוא לא משתנה אם אני עומד על הראש, או אם אני מסתובב, או משהו. ככל שהחוק פחות משתנה, כך הוא יותר כללי, והוא יותר חזק. נכון שזה יפה? עכשיו אנחנו זוכרים שניוטון באמת נתן לנו מעט חוקים כאלה שהם יותר אינווריאנטיים, נגיד בחוקי קפלר והכל, כי הם יותר כלליים, הם חלים לא רק על כוכבי לכת אלא גם על אבנים וכל זה, תחלנו את זה מספיק, ואנחנו מגיעים לחבר שלנו גלילאו. גלילאו, אתם יודעים, היה גאון באמת מיוחד, הוא לא ידע בעצמו כמה חוק אחד שהוא גילה היה עוד יותר חשוב ממה שהוא חשב. זה בעצם לא חוק, זה עיקרון. מה זה עיקרון בפיזיקה? אתם זוכרים שיש, נגיד, בחוקים שלנו יש חוק ויש חוקה. הלוואי שהייתה, אין. אבל נגיד, חוקה זה חוקים שחלים על החוקים האלה. זאת אומרת, אסור לאחד מהחוקים לסתור את חוקי העל של החוקה. אז גם בפיזיקה יש חוקים ויש עקרונות. עיקרון זה משהו שחל על הרבה חוקים. גלילאו לא שם לב שהוא גילה, לא סתם חוק, אלא עיקרון. והעיקרון הזה הוא עיקרון האינווריאנטיות, והסיפור איך גלילאו גילה אותו הוא גם נורא מעניין, ואנחנו כבר מכירים את הנסיבות ההיסטוריות. זוכרים את הנבלות מהאינקוויזיציה, קתולים, פרוטסטנטים, שאמרו לגלילאו, אנחנו נעלה אותך למוקד, מה אתה אומר שכדור הארץ נע? והמסכן היה צריך נורא להיזהר. עכשיו אני צריך להגיד שגם האריסטוטלים לא היו כאלה טיפשים כמו שאנחנו אוהבים לתאר אותם.
היה להם גם נימוקים מדעיים נגד התנועה של כדור הארץ, והנה נימוק נורא פשוט, אני לוקח משהו, לא אעשה את זה ליד המצלמה עכשיו, אני לוקח איזה דבר ואני מפיל אותו, הוא נופל בקו ישר. אמרו אנשים לגלילאו, תראה, אם אתה טוען שכדור הארץ נע במהירות כזו גדולה, כל דבר שאני אפיל, אפילו מהתקרה, הוא לא ייפול בקו ישר, כי לשיטתך, כדור הארץ ברח קצת, נכון? אנחנו כל הזמן נעים במהירות עצומה ומזרחה. אז אני אראה את הדבר הזה שהפלתי מהתקרה, נופל באלכסון, כן? כי האדמה בורחת, אין שום אלכסון, תפסיק עם זה, תבדוק כמה פעמים, אתה הפלת כדורים שם ממגדל פיזה, והצבנת אותנו, ראית שם איזה אלכסון או משהו, נפלו בקו ישר. גלילאו, כדי להסביר שקופרניקוס בכל זאת צודק, בטעות גילה את האינווריאנטיות, ועד סוף חייו הוא לא ידע כמה זה חשוב. מה אמר גלילאו? אמר, שימו לב, שכאשר תנועה היא קצובה, הנה זה כדור הארץ שלנו, ואנחנו אומרים, רגע, איך יכול להיות שהוא אמונה, תזכרו שזה שתי תנועות, הוא גם מסתובב סביב עצמו פעם ביממה, וגם נע במהירות סביב השמש, עושה הקפה במשך שנה. אמר גלילאו, הנה עיקרון האינווריאנטיות, שהוא נורא חשוב, שהוא אומר, זה לא משנה אם אנחנו עומדים או נחים, כל עוד התנועה היא קצובה, לא להיבהל, אני אסביר את המילה הזאת, אין הבדל בין תנועה לבין מנוחה, בין מהר לבין לאט. כדי להסביר את זה, אני אשתמש בגאון אחר, קצת לפני גלילאו, שניהם, אני חושב אמרתי לכם, קבורים באותה כנסייה, סנטה קרוצ'ה, אז אני מבקש ממיקלאנג'לו לתרום לנו את אחת היצירות שלו, את דוד, ואני מבקש מדוד שזורק אבנים על ענקים, עכשיו אני מבקש מדוד דבר פשוט, דוד, קח את האבן שלך ופשוט תפיל אותה, גלילאו, ניוטון, אני אגיד אחר כך שהם נופלים בקו ישר למרכז כדור הארץ, תראי לי אם זה נכון, אמר דוד, אין בעיה, כן, אני מניח שאתם, אי פעם הייתה שרת התרבות, עכשיו כבר לא, אז בכלל אין מה לדאוג, אז אני מבקש מדוד שיפיל את האבן, דוד אומר, אין בעיה, נכון שהאבן נפלה בקו ישר? עכשיו אני אומר, דוד, אנחנו שמים אותך באיזה קרון של הרכבת, הקיבל, ואתה תהיה בתנועה קצובה, האמת שזה לא מעניין אותך, אנחנו מבקשים שתחזור על הניסוי של הפלת האבן, מוכן? אומר דוד, מה לא עושים בשביל המדע? הנה, שמנו אותו בתוך קרון, ואנחנו אומרים, ברגע שהקרון בהתחלה תהיה תאוצה, אבל ברגע שהוא ייכנס למהירות קבועה, וזה אני מתכוון תנועה קצובה, תנועה שהיא קבועה גם במהירות שלה וגם בכיוון שלה, כל עוד הרכבת נעה ולא מאיצה ולא מאיטה, ולא משנה את הכיוון, כל אלה הם תאוצות, אנחנו קוראים לזה תנועה קצובה, תנועה אינרציאלית, תנועה קבועה. ברגע שהרכבת היא בתנועה קבועה, אנחנו מבקשים מדוד, תחזור על הניסוי, תפיל את האבן, אומר דוד, אין בעיה, הנה הוא מפיל את האבן. עכשיו, אם אנחנו לא נוסעים עם דוד, הנה משה רבנו, גם של מיקלאנג'לו, יושב על הרציף בזמן שדוד נע בקרון ומפיל את האבן, מה יגיד לנו משה? היה כאן בחור אחד, שנע במהירות עצומה, הפיל אבן, מה קרה לאבן? היא קיבלה את התנועה של הקרון, נכון? אני פעם אמרתי לכם, דיר בלק לא לזרוק אפילו קלמנטינה ממכונית נוסעת, זה קטלני. אתם אומרים, מה, אני כולה הפלתי קלמנטינה, אבל נסעתם במהירות של 80 קמ"ש, 90 קמ"ש, הקלמנטינה לא תיפול ישר על, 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 על הכביש, היא תעוף במהירות של 90 קמ"ש, סיפור רציני, בטח לא אבנים וכל זה. כיוון שדוד הפיל את האבן שם בקרון, האבן עשתה מה שגלילאו מכיר, הוא נתן לנו את זה, פרבולה, פרבולה ארוכה מאוד, אפה, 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 ירדה למטה, יש לנו כאן שתי תנועות, אחת תנועת הקרון, ואחת באמת כוח המשיכה של כדור הארץ, יחד הם נותנים פרבולה, אפה, אפה, אבן, אפה, ואז כשהיא ירדה, לשם הגיעו הרגליים של הבחור, של דוד, האם הבנתם את זה? דוד, זה רק אבן, הוא טס, האבן עשתה פרבולה, ירדה, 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 כשירדה הייתה בדיוק על, על הרגל של דוד, זה מה שאומר משה רבנו. שימו לב עכשיו, מה יבדתי? סליחה, אפשר לשאול משהו? כן, כן, טוב מאוד, אני... אני רוצה, אני לא בטוחה שברור לי אם הוא זורק את האבן בתוך הקרון או מחוץ לחלון. שאלה מצוינת, אז א' הוא לא זורק, הוא מפיל. הוא לא עושה כלום, הוא רק מחזיק את היד ועוזר. ותשובה לשאלתך, בתוך הקרון. טוב מאוד ששאלת. כל מי ששואל, שואל גם בשביל שמתביישים לשאול.
אני רוצה לשאול גם, אז בעצם יש פרבולה בגלל שתי התנועות, התנועה של הרכבת והתנועה של הנפילה. מצוין, מצוין. פרבולה היא עירוב של שתי תנועות, אחת קצובה זו התנועה של הרכבת, קבועה, ואחת בתאוצה שהוא נופל למטה, ולכן אתם מקבלים את העיקום, נכון? העיקום זה בגלל התנועה הלא קצובה, התאוצה. אם היא הייתה נופלת במהירות קבועה למטה, היינו מקבלים אלכסון. אז אינה בכיוון הרכבת בתנועה קבועה. למטה היא יורדת בתנועה לא קבועה, יותר ויותר מהר, ואז אתם מקבלים את הפרבולה. בדיוק. אתם רואים, אתם כבר מבינים את הרעיון והכל. יפה, עד כאן זה ידוע. אבל שימו לב, וזה אומר גלילאו, הוא לא השתמש בקרונות, לא היה רכבות, הוא השתמש באונייה, אבל בעיקרון זה מאוד קל. נניח שאנחנו במקום דוד, אנחנו יכולים לטעון טענה אחרת. תראו איך שניוטון צודק, כן, כשיהיה ניוטון. האבן נפלה בקו ישר, אומר דוד. אני זרקתי, האבן נפלה בקו ישר אל הרגל שלי. בזמן הזה, זקן אחד עם לוחות הברית, טס שם עם הרציף וכל זה, עם הכיסא שלו, לצד ההפוך. ושימו לב שאם משה היה מפיל את לוחות הברית, הכיסא שלו, אז גם לוחות הברית היו עושים פרבולה. משה אומר, זה קו ישר, וזה פרבולה. עכשיו, שימו לב שזה נשמע לנו טיפשי. מה שייך? אנחנו יודעים שזה לא ככה. אבל למה אנחנו יודעים שזה לא ככה? כי ברציף, אז יש רציף, יש קיוסקים, יש עצים, יש כל האופניים, כל השוטרים, כל כדור הארץ, אז זה לא סביר שעכשיו כל כדור הארץ נע, והרכבת עומדת והגלגלים שלה מסתובבים. זה טיפשי. אבל תזכרו שהגדולה של גלילאו זה שהוא הוציא אותנו לחלל, עוד לפני שהיו חלליות. זוכרים את האסטרונאוט שהפיל על הירח, נוצה ופטיש, זה הגאונות של גלילאו, שהוא אמר, עזוב אותי מהאוויר של כדור הארץ, ואחר כך אמר, עזוב אותי מהמשיכה של כדור הארץ. אז שימו לב, אם יש לנו שתי חלליות בחלל, באחת נמצא משה רבנו, באחת דוד המלך, זה מפיל את לוחות הברית, זה מפיל את האבן, מפיל, כן, ויש להם כוח משיכה למטה, נגיד שזה אפשרי. אז אי אפשר לדעת מי מהם נע ומי נח, כל אחד יכול לטעון, זה אני שעומד והוא שנע. ואנחנו רואים שגלילאו גילה כאן עיקרון, שמהתחלה הוא נראה לנו מתסכל, חייבת להיות דרך שנדע מי נע ומי נח, ואנחנו מגלים שלא, זה דווקא הכוח של חוקי הפיזיקה, שהם אינווריאנטיים, בין אם אני עומד ובין אם אני נח, אם אני סוגר לדוד את החלונות, הוא לא יודע באמת אם הוא נע או נח, ואם נפתח לו חלון, הוא עדיין יכול לטעון שאם זה לא כל כדור הארץ, שמשה רבנו הוא זה שנע. אז יש כאן דבר שבני זמנו של גלילאו, וגם בימינו אנשים יגידו, עזוב, זה לא הגיוני, זה כן הגיוני, אנחנו מגלים איזה יופי עמוק בחוקי הפיזיקה, שהם לא מבדילים בין מהירויות שונות, ומהירות אפס, מנוחה היא גם אחת המהירויות, זה נקרא האינווריאנטיות של גלילאו, שכשאתם עוברים ממערכת קבועה אחת לשנייה, מנוחה זה גם מצב קבוע, או תנועה בקו ישר, זה גם מצב קבוע, חוקי הפיזיקה הם אותו דבר. כל אחד יכול לטעון שהוא זה שנח ואתם כולכם נעים. עד כאן זה ידוע, פלסף מאוד נחמד, גלילאו בעצם משתמש בזה נגד נגד האריסטוטלים, אמר, זה למה כשאתם מפילים משהו מלמעלה, הוא נופל בקו ישר, מפני שאנחנו כמו דוד בקרון שלו, אנחנו, כדור הארץ נותן את המומנט, את התנועה שלו, גם לאבן הנופלת, ולכן היא ממשיכה. זה למה אנחנו לא מרגישים, אבל כדור הארץ, כן נע. ולכן, אני מסכם. הנה משה, מה אומר משה, הנה מה אומר דוד, ואנחנו רואים שזה אינווריאנטי. אני מסכם אם כן, שכל עוד התנועה אינרציאלית, איזה ניסוי שלא תעשו, יכול להתיישב עם הטענה שדוד עומד ושאנחנו נעים, בין אם דוד משחק דוקים או בונה מגדל קלפים, כן, צריך שם נועה להיזהר, לא לזוז וכל זה, אם הוא יודע לבנות מגדל קלפים, שימו אותו בקרון כזה שנע באלף כמש, הוא לא ירגיש כל עוד הוא לא, זה לא מטריד אותו עניין, הוא יכול לבנות מגדל קלפים ואף אחד לא ירגיש. לבצע ניתוח עיניים או ניתוח מוח, אתם אומרים, אל תזוז, לא צריך, כל עוד חדר הניתוח הוא באמת בתנועה קבועה, זה, חדרי הניתוח שלנו הם כאלה, כדור הארץ נע, אז זה בסדר. אז פעם הייתי במצב הזה של לשתות עם זקנות אנגליות, צריך ככה שיהיה איזה סילון כזה, והחלב, גם זה מאוד עדין, גם זה דוד יכול לעשות אם הוא למד לעשות את זה, וכו' וכו'. אוקיי, זה ידוע. ועכשיו הנה עוד דבר שידוע, זה יפה,
אפשר להגיד שעיקרון גלילאו יש לו איזה יופי, בכך שחוקי הפיזיקה לא מבדילים בין מערכות במהירויות שונות, כל עוד הן קבועות, ועכשיו עוד סוג של יופי. זוכים את ג'יימס קלרק מקסוול, האיש שגילה את הגלים האלקטרומגנטיים. גם שם היה איזה סוג מאוד מעניין של יופי. מקסוול עסק בתורה של המורה שלו המופלא, פארדיי, הוא פגש אותו רק פעם בחיים, אבל פארדיי השאיר לו את המורשת הזו, שהמגנטיות והחשמל, שחשבנו שהם כוחות שונים, אני אחדתי אותם, אמר פארדיי. זה שדה אחד, שכשאתה נע, אז המגנט הופך, השדה המגנטי הופך לחשמלי, השדה החשמלי הופך למגנטי, הם אחים כאלה שאחד הופך לשני בזמן תנועה. עכשיו ישב מקסוול ואמר, בוא נחשוב מה קורה כשמטען מאיץ, כן? ואז הוא גילה שאם יש לי מטען חשמלי שהוא בתנועה לא קבועה, אלא בתאוצה, אני מטלטל אותו, אז יקרה דבר מעניין. סביב השדה החשמלי ייווצר שדה מגנטי שהוא משתנה. סביב השדה המגנטי ייווצר שדה חשמלי שישתנה. חשמלי, מגנטי, חשמלי, מגנטי. אנחנו רואים שיש כאן משהו שמתפשט לכל הכיוונים, ואז מקסוול אמר, באיזה מהירות הוא מתפשט? הכניס כמה נתונים שהיו ידועים מהחשמל והמגנטיות של זמנו, וקיבל מספר, 300 אלף קילומטר בשנייה. מה זה המספר הזה? למזלו, היה דני הזה רמר שאמר, זה מהירות האור, זה גיליתי באסטרונומיה. ואז אמר מקסוול, איזה יופי. אני לא חשבתי על האור בזמן שעשיתי את החישוב הזה. רק חשבתי על מגנטיות וחשמל, והנה פתאום יוצא לי מהירות האור, כמה שזה נחמד. וככה הוא גילה, הוא ניבא שיהיו עוד קרינות אלקטרומגנטיות שגילו אותם אחר כך, שהגלים יותר קצרים מהאור, יותר ארוכים, רדיו וכל זה. יפה. עכשיו, אני רוצה פה להעיר כמה שהתגלית של מקסוול יפה. א', היא יפה כי היא באה לו בהפתעה, אז אנחנו רואים שחשמל ומגנטיות גם קשורים איכשהו לקרינה ולאור. אבל הנה עוד דבר שהוא יפה. לא, אל תיבלו מהמתמטיקה. אני יכול, תחשבו על גלי הקול. לגלי הקול גם יש מהירות, וגם שם אלה מדובר בגלים. עכשיו, למה מהירות הקול היא שונה ממהירות האור? היא 300 מטר בשנייה. למה היא דווקא 300 מטר בשנייה ולא משהו אחר? אין כאן שום דבר מסתורי. לאוויר, שהוא התווך של גלי הקול, יש שתי תכונות, יש לו אלסטיות ויש לו צפיפות. פיזיקאים מודדים את זה, כמה תווך מסוים הוא אלסטי וכמה הוא צפוף. ואז, אם יבוא פעם מישהו ממאדים, שלא, או מאיזה כוכב אחר, שלא יודע על האטמוספירה שלנו, ויגיד מה מהירות הקול אצלכם, גלי הקול, הוא יכול לחשב את זה בעצמו. זה האטמוספירה שלכם, כך וכך חנקן יש בה, כך וכך חמצן, פחמן דו-חמצני, תגידו מה האלסטיות של האוויר, מה הצפיפות שלו, מחלקים את האלסטיות בצפיפות, מוציאים את השורש הריבועי, זה מהירות הקול אצלכם. יש גלי קול במים, דגים יכולים להשמיע קולות, וגם הם שומעים מה מהירות הגלים, גלי הקול במים, אז שוב, תגלו את האלסטיות והצפיפות של המים. אם כן, אני אומר דבר כזה. מהירות גלי הקול נובעת מהתכונות הפיזיקליות של האוויר, כי הקול הוא גלים של אוויר. אם תוציאו מכאן את כל האוויר מהחדר, תשימו שעון מעורר או פטיש, לא תשמעו כלום. אם אין אוויר, אין גלים של אוויר. טריוויאלי. מהירות גלי המים נובעות מהתכונות הפיזיקליות של המים. תוציאו מהבריכה את המים, לא יהיו לכם גלי מים, אז לא שאלה מה המהירות שלהם. מהירות גלי האור נובעת מהתכונות הפיזיקליות של מה? לא של האוויר. אם אני רוקן את האוויר מהחדר הזה, אז פעמונים לא ישמיעו קול, אבל פנסים יאירו. אז האור הוא לא גלים של אוויר, הוא פועל גם בוואקום. מה יכול להיות הדבר הזה שהאור הוא גלים שלו? חשבו אנשים, בהחלט מקובל במדע, אמרו, אנחנו לא יודעים מה זה, בוא נקרא לזה אתר. אתר זה משהו שהוא מעין סוג של חומר, לא מוצק, לא נוזל, לא גז, אלא משהו עדין מאוד, שנמצא בכל המקומות, ואור הוא הגלים שלו. אז המציאו את האתר. אבל עכשיו דבר מעניין. אף אחד לא יודע מה התכונות הפיזיקליות של האתר, מה הצפיפות שלו, מה האלסטיות שלו. מקסוול לא ידע את זה, הוא לקח מספרים מהחשמל והמגנטיות. איך זה שהוא קיבל את המספר הזה בלי לדעת את התכונות הפיזיקליות של האתר, את המהירות של גלי האור בהנחה שזה אתר? איש אחד יגיד, תשמע, זה יפה. ואני רוצה להסביר למה זה יפה. אתם זוכרים שבמתמטיקה, נגיד, ישנם מספרים מיוחדים, שכששאלתם את המורה למה דווקא ככה, אמר שיהיה לך מה לשאול. אתם רוצים להגיע לבגרות, אל תשאלו, פאי?
היחס בין היקף המעגל לרדיוס שלו, זה פאי. למה? יש לזה הסברים, אבל לא ניכנס לזה כרגע, אבל זה מספר מיוחד במתמטיקה. יש פאי, יש אי, יש פאי, אלה יחסים מיוחדים שהם במתמטיקה, שהם מספרים מאוד מיוחסים במתמטיקה. אם יש לנו מספר כזה בפיזיקה, שהוא בא רק מהמתמטיקה, מקסוול עשה מתמטיקה, לא בדק את התכונות של האתר, הוא לא ידע מה זה אתר וכך הלאה, כנראה שיש משהו מאוד מיוחד בתגלית של מקסוול, זה לא רק האור, ודאי שלא, זה גם הגלים, גלי הרדיו וגם רנטגן וכל זה, אבל כנראה שיש כאן משהו מאוד מיוחד. אם כן, יש לנו שתי תגליות, אחת של גלילאו, שאומרת, אם אני נע ממערכת ייחוס אחת למערכת ייחוס אחרת, משה רבנו יושב, דוד נע, אז לא, אז בעצם אפשר להגיד שמשה רבנו נע, דוד עומד בקרון שלו במנוחה, תנועה ומנוחה זה לא דבר שמעניין את חוקי הפיזיקה, כל עוד אתם כל הזמן באותה מערכת, אתם יכולים לפרש כל מה שאתם רואים וכל אחד צודק, זה יפה. והתגלית של מקסוול, שרק ממתמטיקה הוא קיבל מספר של מהירות האור, לא מהירות הכל, שהיא לא דבר יפה, מיוחד ביופי שלו, במאדים היא אחרת ובצדק היא אחרת, אבל האור בכל מקום ביקום זו אותה מהירות, זה יש כאן משהו יפה מאוד, כנראה שאיזה סוד של הטבע. ועכשיו אנחנו מגיעים אל החבר שלנו, איינשטיין. זה סיפור מעניין שהוא, האיש שלידו, הוא לא איזה פיזיקאי דגול, או איזה מתמטיקאי או פילוסוף או משהו, סך הכל בעל חנות בגדים בפלורידה. איינשטיין הלך ואמר, תגיד, יש לך נעליים? אמר, לא, יש לי נעליים של בחורות, סנדלים של בחורות. אמר, מה אכפת לי, תביא, אני צריך נעליים. אז אמר, טוב, אפשר להצטלם איתך, הצטלם איתו, והנה איינשטיין פה עושה לנו קולקציה של רגל של דוגמנית, ויושב, לא מזיז לו, איינשטיין אמר, מה אכפת לי, כך שיהיה נעליים, אתם רואים, הוא לובש שם סנדלים כאלה של בחורות. אז זה יפה, כי זה מדגים משהו בחשיבה של איינשטיין, והנה האיש הזה שנכנס, בעל חנות בגדים, יהודי נחמד, שנכנס, כמובן שדפק הופעה טיפ-טופ, ורואים לו גם הוא, רואים לו את הגרביים, לא חשוב, אבל זה איינשטיין, והוא עכשיו הולך להראות לנו משהו נורא מעניין. איינשטיין אומר, תראו, שני הדברים יפים, איינשטיין אומר, בעיניי יופי זה הדבר הכי חשוב בפיזיקה. התגלית של מקסוול היא נורא יפה, צריך לציין שכשאיינשטיין למד לתואר הראשון, הוא התחצף לאיזה פרופסור באתה, ובר קראו לו. ובר היה פיזיקאי מאוד ידוע ודגול, הוא לימד שם משהו במצב מוצק, ופתאום איזה פישר שנה שנייה או שלישית אומר לו, למה אתה לא מלמד את משוואות מקסוול? זה פיזיקה נורא יפה. ובר התעצבן בצדק, אמר, מי זה החצוף הזה שאומר לי מה זה ללמד? כשאיינשטיין לא התקבל לתואר השני, הוא כל מן בחר, אמר, זה ובר מתנקם בי שהתחצפתי אליו. לא חשוב, אבל ברור שאיינשטיין כבר כשלמד לתואר הראשון, חשב שמשוואות מקסוול זה דבר מאוד מאוד יפה. וכמובן שהאין וריאנטיות של גלילאו זה מאוד יפה. ואז הבחור הצעיר הזה אומר, אבל רגע, יש סתירה ביניהם. אני, זה יפה וזה יפה, אבל שניהם יחד פתאום צורמים בתוך ההרמוניה הזאת וההרמוניה הזאת, כשאני מביא אותם יחד, יש דיסהרמוניה. אני אסביר למה. פה הוא בערך בן 14, בגיל 16, איינשטיין שאל את עצמו איזו שאלה, ושאלה נורא מעניינת, ובמשך 10 שנים, כמו איזה בולדוג עקשן, נער מתבודד, שואל את השאלה הזאת כל הזמן, ואז בגיל 26 הוא יבוא עם פיצוץ. אז בואו נראה מה השאלה שהוא שואל, אני אתרגם אותה קצת למושגים שלנו. הוא שאל את עצמו כשנער, מה יקרה אם אני ארכב על קרן אור? וככל שהוא למד את תורת מקסוול זה יותר עניין אותו הדבר הזה, ואני אתרגם את זה למקרה שלנו. זוכרים את דוד? דוד ראינו שאיזה ניסוי שלא עשינו איתו, שיזרוק אבנים, שישתה קוקה קולה, שיעשה כל הדברים, הוא לא, כל עוד הוא בתנועה קבועה, הוא לא יודע אם הוא נע או נח, וזה לא מעניין אותו. השאלה מה יקרה אם אני אגיד לו, אל תזרוק אבנים, אלא תמדוד את המהירות של קרן אור. פה אני מגלה ששתי התגליות היפות האלה, של גלילאו ושל מקסוול, סותרות את זה, איזה תשובה שאני לא אתן, אני צריך לוותר על אחד מהם, ואני אסביר למה. הנה דוד, ואני מבקש ממנו, תפעיל, הנה יש לך פנס, תפעיל קרן אור, ותגיד לי מה המהירות שלה. אתם יודעים כבר שאתם לא תשאלו אותי עכשיו, איך אפשר למדוד מהירות של קרן אור בקרון של חצי מטר או משהו כזה, זה לא מעניין אותנו. בעיקרון אפשר למדוד מהירות של האור במערכת שינה. עכשיו יתכנו שתי אפשרויות. יכול שדוד יגיד, בדעתי את המהירות של קרן אור, ו...
היא 300 אלף קילומטר בשנייה, גם אצלי בקרון. זה אומר שהמספר היפה של מקסוול הוא לא נכון, מפני שמה יגיד משה רבנו, שיושב שם ברציף, יגיד, דוד שלח קרן אור, המהירות שלה היא 300 אלף קילומטר בשנייה, פלוס המהירות של דוד. זה כמו אבן. אם אני זורק אבן כשאני נע, אני מוסיף לאבן את המהירות שלי. אם אני זורק אבן כשאני נע בכיוון ההפוך, אני גורר ממנה את המהירות שלי. זה חוק חיבור המהירויות של גלילאו. אז יוצא שהמספר של מקסוול, שהוא נראה כל כך יפה, הוא יפה רק כלפי מי שעומד באותו מקום ומודד את קרן האור. מישהו שנע, יגיד לו, או עם הפנס בתנועה, אז עכשיו תהיה לנו מהירות אחרת. קיימת אפשרות אחרת, שאנחנו נגיד שדוד יגיד, רגע, רגע, תשמע, אני קיבלתי שמהירות האור נמוכה יותר, או גבוהה יותר. זה סימן שאני בתנועה. זה המצב, נגיד, עם גלי קול. אם אני עכשיו נע בחלל לא סגור, ואני לא לוקח איתי את האוויר, ואני מודד את מהירות הקול, אני אמצא שמהירות הקול היא יותר מ-300 מטר בשנייה, או פחות מ-300 מטר בשנייה. למה? כי האוויר עומד, ואני זה שנע לקראתו, לעומתו. אז מהירות הקול תהיה באמת שונה לגבי. אם זה המצב עם מהירות האור, אז זה נחמד, אז המספר של מקסוול הוא תמיד קבוע, אבל עיקרון האינווריאנטיות של גלילאו הוא לא נכון. הנה דוד ומשה, זה אומר, אני עומד ואתה בתנועה. זה אומר, לא, אני במנוחה ואתה בתנועה. נגיד להם, פשוט, תעשו מבחן של מהירות האור, תמדדו מה מהירות האור. מי שמקבל 300 אלף קילומטר בשנייה, הוא זה שעומד. השני, אם הוא קיבל יותר או פחות, הוא זה שבתנועה. אז אם כן, איינשטיין מגלה, בגיל צעיר, 24 או משהו כזה, שהוא שם לב לזה ששני העקרונות האלה, העיקרון שהאינווריאנטיות של גלילאו והמהירות האור של מקסוול, הן בסתירה. צריך להגיד שכל האנשים באותו זמן, בטח ובר, אם הוא היה שואל אותו או מישהו אחר, היו אומרים, תגיד, את מי זה מעניין השאלות האלה? האמת שאם מקסוול עצמו היה חי, אפשר להוכיח את זה למי שקורא את הכתבים שלו, הוא בעצמו כנראה אומר לאיינשטיין, אתה תגלה שהמספר שלי הוא לא כזה נכון, אם אתה תנוע, תגלה שזה לא 300 אלף קילומטר בשנייה, רק אם אתה עומד, כי מקסוול גם מאמין שיש איזה אתר שנמצא בכל היקום. איינשטיין אמר, אני לא מסכים, אני רוצה שמקסוול תמיד יהיה צודק, יותר ממה שמקסוול עצמו בכלל לא רצה, ואני רוצה שגלילאו תמיד יהיה צודק. ואז בגיל 26, איינשטיין עושה את התרגיל המדהים הזה. הוא עושה את מה שלמדנו מאוקלידס, ואחר כך למדנו שהוא עובד במדע. אם אפשר משתי אקסיומות להפוך אותן לאקסיומה אחת, כמובן אם נעשה את זה נכון, פתאום יהיה לנו משהו יותר חזק. אומר איינשטיין, אני שם לב שיש לכם שתי אקסיומות, שתי הנחות יסוד, שהן כל כך יסודיות שעד עכשיו אפילו לא שמתם לב אליהן. המרחב מוחלט והזמן מוחלט, אני אתרגם את זה לשפה יותר פשוטה. מטר זה תמיד מטר, ושנייה זה תמיד שנייה. בטח שמטר זה תמיד מטר, בטח ששנייה זה תמיד שנייה. מה אתה מצפה, שיהיה משהו אחר? אם אני הייתי עכשיו, אם לא היה זום, והיינו עושים את ההרצאה באלמה, והיינו קובעים שניפגש ב8:30, אני לא, היה לי תירוץ לאחר, בטענה שכיוון שאני נסעתי כל הדרך הזה, שהזמן שלי הוא אחר משלכם. וכשהייתי נכנס בדלת, לא הייתי צריך לדאוג שהיא תהיה צרה יותר ממני, או יותר רחבה. דלת מתאימה שאנשים ייכנסו אליה, בין אם הם עומדים ליד הדלת, בין אם הם נעים סביבה. מטר זה תמיד מטר, ושנייה זה תמיד שנייה. המרחב הוא מוחלט, הזמן הוא מוחלט. אמר איינשטיין, אולי לא. אולי במקום שתי ההנחות האלה, מהירות האור היא מוחלטת. שזה טירוף גמור. נראה כמה זה מטורף, אבל איינשטיין מציע, תחליפו שתי הנחות יסוד, מטר זה תמיד מטר, ושנייה זה תמיד שנייה, ומשהו שנראה לנו לא יסודי בכלל, מהירות האור. מה יצא לנו מזה? קודם כל, בואו נראה, וזה חלק חשוב בהרצאה, ואם תבינו אותו, אז הכל אחר כך יזרום יותר טוב. הטענה שאיינשטיין מציע היא טענה מטורפת ברמות. צריך להבין כמה היא מטורפת, כמה היא לא הגיונית, כך שאם באמת נאמץ אותה מכאן, עכשיו דברים כן יהיו הגיוניים. אז קודם כל צריך להראות כמה היא לא הגיונית. איך יכולה איזושהי מהירות להיות שווה לכל צופה? תראו, אם הייתם פוגשים את איינשטיין, הייתם אומרים לו שלום, אדון איינשטיין, שמענו עליך, אתה זה שאמר הכל יחסי. איינשטיין היה אומר, אני ממש לא אמרתי את זה. את זה אמר גלילאו. אני הראיתי שיש משהו שהוא לא יחסי, לא הכל יחסי, מהירות האור היא מוחלטת. ואז, כדי להבין כמה שהרעיון הזה הוא לא הגיוני
מונחי הפיזיקה הקלאסית, בואו נמחיש את זה. הנה האבן של דוד, ואני רוצה למדוד את המהירות שלה. אני עומד, איך מודדים מהירות? לקחתי סרגל, שמתי שני שעונים, והנה האבן של דוד נעה, ואני אומר, הזמן שלוקח לה לעבור משעון אחד לשעון השני, אני יודע כמה המרחק ביניהם, שמתי סרגל, זה המהירות, זמן, דרך חלק לזמן, כמה, דרך אתה עובר בכמה זמן, נורא פשוט. אני גם שם לב שגלילאו צודק בעיקרון היחסות שלו, אם האבן עומדת ואני נע באותה מהירות, כמה זמן לוקח לאבן בין שעון אחד לשעון השני לעבור את המרחק, אותו דבר. בואו נמשיך, תראו כמה רחוק חיבור המהירויות של גלילאו נכון. אם גם האבן וגם אני, אם המערכת שלי נעים לכיוונים הפוכים, הנה חוק חיבור המהירויות של גלילאו, עכשיו אני אקבל מהירות כפולה. ואם אנחנו נעים באותו כיוון, איזה מהירות אנחנו נקבל? תגידו אתם, אם גם האבן וגם המערכת המדידה שלי נעים באותו כיוון, איזה מהירות נקבל? תשמיעו קול, תעשו אנמיות, אפס, בדיוק, נכון? V2 מינוס V1, הכל טוב ויפה. אם אתם מבינים את זה, עכשיו הבעיה, הנה יש אבן אחת אדומה, אומר איינשטיין, זו אבן מיוחדת, זה מהירות האור. שבין אם אתם עומדים ומודדים את המהירות שלה, ובין אם אתם נעים לקראתה, לכיוון ההפוך, ובין אם אתם בורחים ממנה, תקבלו את אותה מהירות, איך זה יכול להיות? תחשבו על כביש תל אביב חיפה, יש שם איזה שוטר תנועה שמודד אתכם, כן, ותארו לכם, או אתם מודדים, יש לכם, אתם שוטרים, ויש לכם מכוניות, יש לכם מכשיר במכונית שמודד את המהירות של אלה שנוסעים, צפונה או דרומה. כמובן שאתם צריכים לקחת בחשבון את המהירות שלכם, זה גם מה שעושה המשטרה אם היא רודפת אחריכם. עכשיו איינשטיין אומר, יש מכונית אחת אדומה בכביש בחיפה, שבין אם אתם עומדים ומודדים את המהירות שלה, בין אם אתם רודפים אחריה ומודדים את המהירות שלה, ובין אם אתם בורחים ממנה, בכיוון מנוגד, ומודדים את המהירות, ותקבלו אותו דבר. איך זה יכול להיות? תבינו כמה זה לא יכול להיות, ואז תתחיל המהפכה של תורת היחסות. אומר איינשטיין, איך זה יכול להיות? אם אתם אומרים, תניחו שמהירות האור שווה לכל צופה, מה זה נובע? שהמרחב והזמן אינם שווים לכל צופה. המטר הוא לא תמיד מטר, והשנייה היא לא תמיד שנייה. המטר של השוטר הוא לא המטר שלכם, השנייה שלכם היא לא השנייה של השוטר. אני אומר, נניח שאני נע בכביש תל אביב חיפה, במהירות קצת לא אפשרית, לא 100 קמ"ש, גם לא 200 קמ"ש, אלא 300,000, קצת פחות, כי אי אפשר להגיע למהירות האור, 300,000 קמ"ש בשנייה, והמשטרות רוצות אחריי בכל זה. אז אני מגלה שאז, כשאני מתקרב למהירות האור, תסתכלו מה יקרה. רגע, כן. שימו לב, זה לאט, אני מקווה שהמצגת עובדת. תסתכלו על הסרגל והשעונים שלמטה. המטר לא יהיה מטר. השוטר יגיד, בואי נעס, הרגלים שלך יתקצרו, והשעונים שלך מזייפים. הם לא נותנים, קודם הם נתנו בדיוק את אותה שעה, עכשיו הם יצאו מזיוף. ואנחנו נגיד לשוטר, לא, אז הרגלים שלך יתקצרו, והשעונים שלך יצאו מזיוף. אנחנו והשוטר לא מסכימים, לא על המטר ולא על השנייה. על מה כן נסכים? מהירות האור היא 300,000 קילומטר בשנייה. איינשטיין מחרב את הזמן המוחלט, ואת המרחב המוחלט. איינשטיין מחרב את המטר תמיד שווה מטר, ואת השנייה תמיד שווה שנייה, מכל החירובים שלו דבר אחד יוצא נכון, מהירות האור תמיד תצא אותו דבר, כי הסך הכל של הזיופים, של הסרגלים שלכם והשעונים שלכם, ינו לכם את מהירות האור. אני נותן לכם פה את הנוסחה למי שיודע קצת אלגברה, כן? אם אתם רוצים לדעת אל תג, כן? המהירות של הסרגל שלכם, אני סומך עליכם שלא תעשו את זה, אבל אם תיקחו מכונית ותנסו להגיע למהירות של קרוב ל-300,000 קמ"ש, כן, ותיקחו איתכם סרגל, אז האור של הסרגל עכשיו, מי שיסתכל לכם מבחוץ, L1 יהיה L0, ואז נוסיף לו V את המהירות שלכם בריבוע, חלקי מהירות האור בריבוע, 1 מינוס, להוציא שורש, לא חשוב, כנ"ל לגבי הזמן שלכם, השעון שלכם קצת יפגר, השעון יגיד השעון, השוטר יגיד השעון שלכם קצת מפגר, אתם תגידו לשוטר, השעון שלך קצת מפגר, אנחנו לא מסכימים, לא על מדידות המטר, ולא על השנייה, לא על המרחב ולא על הזמן, מהירות האור תמיד נשארת. זה עושה בחור בן 26, שמחרב את כל הפיזיקה בשביל משהו שנראה לנו טיפשי ברמות.
למה שנאמין לו בכלל? נעזור כרגע את המתמטיקה. השעה היא לא תמיד שעה, והמטר לא תמיד מטר. הם יכולים להתחלף כמו אורך ורוחב, אבל מהירות האור היא תמיד מהירות האור. למה שנאמין לו? עכשיו, פה דבר מעניין מבחינה היסטורית. כמה שנים לפני זה? השנה היא 1905. צריך לציין שאיינשטיין בחור שהתקבל לתואר ראשון, ברח מגרמניה, ברח, אמר לאבא שלו, אני לא יכול לסבול את הארץ הזאת, הוא ילד שגדל בגרמניה, שנה את בתי הספר, שנה את המשטר והכל, אבא אני רוצה ללכת לשוויץ, שם אני אלמד, שם יש חופש, אין צבא, איינשטיין נורא שנה מיליטריזם, וכבר גרמניה הייתה מאוד פרוסית במשמעת והכל, איינשטיין נסע לשוויץ, ללמוד שם פיזיקה לתואר ראשון, בעתה הוא רצה ללמוד פיזיקה עיונית. ואז בשנה אחת, וזה סיפור מאוד מעניין, בשנה אחת בחור בן 26, כותב 5 מאמרים, היום אומרים שעל 3 מהם היה צריך לתת לו פרס נובל, בושה שנתנו לו רק אחד, 2 מהם הוא כנראה כתב כדי להוכיח שהוא לא אלוהים או משהו כזה, אבל אחד זה באמת תורת היחסות הפרטית, אחד זה תורת הקוונטים שנדבר עליה בפעם הבאה, אחד זה הוכחה, פעם ראשונה שקיימים אטומים, סתם על ידי ניתוח של התנועה הבראונית, שמסתכלים במיקרוסקופ, זה דבר שידוע, על אשן, על חלקיקי אשן, רואים שהם נעים. חשדו שזה התנועה של האטומים, איינשטיין מצא לזה הוכחה, הוא מצא גם דרך איך לשקול את המשקל של אטום יחיד, כל מיני תרגילים מתמטיים, 5 מאמרים באמת מדהימים, אנחנו עוסקים במאמר הזה עכשיו, שהוא כותב במאי 1905, ועכשיו הדבר המעניין, שכמה שנים קודם לכן, ואיינשטיין, האם ידע או לא ידע, הוא טען שהוא לא ידע, אם זה נכון או לא נכון, נעזוב את זה כרגע, למדע הייתה בעיה מאוד קשה, ואני חוזר איתכם עכשיו אל מקסוול, אתם זוכרים שמקסוול בעצמו אמר, אם האור הוא גלים, הקרינה אלקטרומגנטית היא גלים, היא גלים של מה? הוא גם קיבל את הטענה שיש אתר, שזה לא גז, זה לא אוויר, זה לא מוצק, זה לא נוזל, זה לא גז, זה משהו, איזו ישות מאוד עדינה, שהאור הוא הגלים שלה. יפה, ככה צריך לעשות במדע. אנחנו לא יודעים משהו, נניח שהוא קיים, ניתן לו שם, וננסה לחפש אותו. מהן התכונות של האתר הזה? מה אנחנו יודעים עליו? אנחנו יודעים שהאתר נע דרך קירות. איך אנחנו יודעים את זה? אתם זוכרים שאם אני אעשה וקום בחדר הזה, אז לא תשמעו אותי, אבל כן תראו את האור בחדר. כי בהיעדר אוויר עדיין יש אור. זה אומר שכשעשיתי וקום, לא הצלחתי לסלק את האתר, הוא נכנס דרך הקירות. אז אתר הוא דבר שהוא חודר אפילו דרך מוצקים, אפילו דרך קירות, אי אפשר לעשות ממנו וקום. זה אנחנו יודעים, 1. 2, מגיע אלינו אור מהכוכבים. והשאלה אם יש אתר גם מחוץ לכדור הארץ, מחוץ לאטמוספירה. ושאלה יותר מעניינת זה, האם האתר של כדור הארץ נע יחד איתו? אנחנו יודעים שזה הסיפור של האטמוספירה, נכון? כדור הארץ מסתובב ונע, הוא מושך איתו את האטמוספירה. האם גם האתר של כדור הארץ נע איתו? כאן אנחנו יכולים לענות על זה. אם זה היה המצב, היינו מקבלים אברציה. אברציה זה עיוות של האור. ראיתם את הכפית של הקוסטי, כן, שהיא קצת נראית שבורה, זה בגלל האברציה, כשהאור עובר ממים לאוויר, אז הוא עובר איזה שבירה. המיקום של הכוכבים, כיום כמו שאנחנו מודדים אותם, הוא טיפ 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 טיפה, קצת שונה, מפני שהאוויר זז יחד עם כדור הארץ. זה אברציה חלשלושה מאוד שרק אסטרונומים יודעים אותה. אם גם האתר של כדור הארץ היה נע יחד איתו, הייתה לנו אברציה רצינית, היינו בכלל רואים את כל הכוכבים בכלל לא במקומות שלהם. אין אברציה כזאת. לכן אנחנו יודעים עוד דבר, שהאתר בכל היקום עומד, כוח המשיכה לא משנה לו הרבה. אם הוא עומד, עכשיו אנחנו יכולים למדוד משהו בתנועת כדור הארץ, נורא פשוט. הנה שני אנשים טובים, מייקלסון ומורלי, שאמרו, אז ככה אני יכול למדוד עכשיו את התנועה של האתר. אם האתר עובר דרך קירות, ואם האתר לא מושפע מכוח המשיכה, והוא נמצא בכל היקום, מה זה אומר? שבכל מקום בכדור הארץ, ממזרח למערב יש רוח חזקה, לא של אוויר, אלא של אתר. רוח חזקה וקבועה, כדור הארץ כל הזמן נע, והוא גם נע סביב השמש. יש כל הזמן תנועה של אתר מאוד חזקה, אנחנו לא מרגישים אותה כי אתר זה דבר לא מורגש, אבל האור מרגיש אותה. אם נשלח קרן אור למזרח, נשלח קרן אור למערב, זה כמו אם תנסו לשחות בירקון,
לכיוון מזרח או למערב, אל תעשו את זה, זה ייגמר לא טוב, אבל אתם פעם שוחים נגד הזרם, ופעם עם הזרם, תקבלו מהירויות שחייה שונות, נורא פשוט. אם נמדוד את מהירות האור כשקרן האור הולכת למזרח, וכשהיא הולכת למערב, אנחנו צריכים לגלות איזה הבדל. אלברט מייקלסון, לימים הוא יקבל את פרס נובל על שיטה מאוד טובה למדידת מהירות האור, לא באופן אסטרונומי, אלא באמצעות מכשירים מאוד מדויקים, הרגיש שזה מתאים לו הדבר הזה, ויחד עם מולי, הם עשו ניסוי, והניסוי קצת שונה ממה שאני מתאר, כן, אם יש אתר, האינווריאנטיות של גלילאו לא חלה עליו, ואז הם עשו ניסוי שבו קרן אור שולחת, פנס שולח קרן אור אל איזה ראי שמפצל אותה, חצי עובר ופוגע בראי וחוזר, חצי מוחזר ופוגע בראי הזה וחוזר, ואז שתי הקרניים חוזרות יחד והולכות לאיזה מקום אחרי שמודד אותם. למה אנחנו צריכים את זה? כי אז אם יש הבדל נורא קטן, אפילו קטן מאוד, בין הזמן שלקח לקרניים ללכת ולחזור, מזרח, מערב או צפון, דרום, מספיק שיהיה הבדל נורא קטן, כדי שתופעה שנקראת התאמכות, לא חשוב מה, הגלים לא יתמזגו בדיוק אותו דבר, ואז אנחנו נגלה את זה, ונגיד הנה, האתר, אנחנו רואים שיש רוח של אתר בכדור הארץ ממזרח למערב. ניסוי יפה, היה להם כבר כל המכשירים ואת הדיוק הדרוש כדי לעשות את זה. הכל טוב ויפה, הניסוי נכשל. אמרו, לא יכול להיות. חזרו על הניסוי כעבור כמה שנים, קנו מכשירים עוד יותר טובים, עוד יותר נכשל, עוד יותר טובים. הגיעו, כל הזמן גם אמרו, אתה זזת, אתה זה, איפה תהינו? הגיעו למצב אבסורדי שהם מילאו בריכה במעבדה שלהם בכספית, שמו עליה לוח שיש, העדים של הכספית זה רעל, שמו עליה לוח שיש, שעליו עשו את הניסוי, כך שגם אם יש רעידות, הכספית כאילו תספוג את הרעידות, לא תהיה שום רעידה, ונדמה לי שהאוניברסיטה ביקשה מנהגים בסביבות הקמפוס, תעשו טובה, מוכנים למשך כמה דקות בבוקר הזה לא לנהוג, כי יש כאן שני פיזיקאים שמבזבזים המון כסף לגלות את היתר. אמרו הנהגים בסדר, לא קיבלו כלום. שאלו את איינשטיין אחרי זה, והוא אמר, אני לא חשבתי על הניסוי, לא קראתי אותו, נכנס לי מאוזן אחת, יצא מהאוזן השנייה, נורא מעניין שלכאורה איינשטיין מסביר את זה, ועכשיו עוד דבר מעניין. המדע כולו מאוד הוטרד מהעובדה שמייקלסון ומולי, עם מכשור כל כך מדויק, לא הצליח לגלות תנועת האתר, ואז נתנו לזה הסבר. שני אנשים טובים, אחד הרץ ואחד, סליחה, לורנס ופיטג'רלד, זה ההולנדי הזה, זה לורנס, והאיש הזה הוא פיטג'רלד, ישבו וחשבו והגיעו למסקנה נורא מעניינת. למה מייקלסון ומולי לא הצליחו? הם לא הצליחו מפני שלאתר יש עוד תכונה. מה התכונות שכבר אנחנו יודעים שהדבקנו לאתר? אחד זה שהוא עובר דרך קירות, שניים שהוא לא משפע מכוח המשיכה, הוא כל הזמן עומד. עכשיו אמרו יש לו עוד שתי תכונות נורא מעניינות. אחד זה שהרוח של האתר, שהיא כל הזמן באה ממזרח למערב על פני כדור הארץ, מקצרת קצת את הסרגלים. ושניים שהיא מזייפת קצת את השעונים. כמה היא מקצרת את השעונים? את הסרגלים, וכמה היא מזייפת את השעונים, הם נתנו נוסחה. והנוסחה היא, בדיוק הנוסחה, שתי הנוסחאות האלה. ועכשיו אני רוצה לעשות פה הפסקה ולשאול אתכם. את הרעיון שכאשר מערכת נעה במהירות מאוד גבוהה, יש לנו כאן טענה, שכשמערכת נעה במהירות מאוד גבוהה, הסרגלים שלה מתקצרים, בגלל היתר, והשעונים שלה מזייפים. את הטענה הזאת העלו פיטג'רלד ולורנס. אחריהם יעלה את זה איינשטיין, בדיוק אותה נוסחה. למה אנחנו אומרים שאיינשטיין גילה את תורת היחסות ולא לורנס או פיטג'רלד? אני רוצה שתגידו אתם. ואני כבר רומז לכם מה שלמדנו בקשר ליופי, למה שקובע. מי מוכן לנו? ההתקצרות של הסרגלים, הזיוף של הפיגור של השעונים, מה אתה רוצה? הולנדי ואירי אחד גילו את זה. למה אתם אומרים שזה איינשטיין גילה את זה? הם גילו כבר את תורת היחסות. מי מוכן לענות ולהגיד למה אנחנו אומרים שזה איינשטיין גילה ולא שני האנשים האלה, למרות שזו אותה נוסחה? תאר או קם. יפה, יפה, מי אומר את זה? אריק זה, כן, אריק, תמשיך, עוד יותר.
או כמומר, שאם יש שני הסברים לאותה תופעה, אז אנחנו נבחר בהסבר הפשוט יותר, הוא לא ישתמש ביתר. מעולה, מעולה. מה אומרים שני האנשים האלה? הם עושים ככה. הם אומרים, יש אתר, אבל כיוון שהאתר מקצר לנו את הסרגלים ומפגר לנו את השעונים, אנחנו לא מגלים את האתר. בא הבחור הזה ואומר, לא יודע מה זה אתר, לא יודע מה זה, מהירות האור שווה לכל הצופים. אז כמו שאריק אומר, זה תאר אוקם, אני לא בונה עכשיו ככה וככה, אני פשוט אומר, החלפתי שתי הנחות יסוד. לורנס ופיצג'רלד מאמינים שמטר זה תמיד מטר ושנייה זה תמיד שנייה, רק שסרגלים פה מתקצרים ושעונים פה מפגרים. אני אומר, עזוב, אני מתחיל מכלום. מהירות האור שווה לכל הצופים, ואז גזרתי את זה מזה. זאת אומרת, אצל איינשטיין הוא גזר את הטענה של לורנס ופיצג'רלד, אפילו לא התייחס לניסוי, אם הוא ידע עליו או לא ידע, אולי הוא קצת שיקר פה, לא, לא חשוב כרגע, אבל בהחלט אפשר להבין אותו שאומר, את כל מה שאתם עשיתם ככה, אני קיבלתי רק מהנחה שמהירות האור שווה לכל הצופים. זה הספיק. כדי שכל עולם הפיזיקה יגיד, בואי נע, ברור שהבחור הזה מדבר שטויות, אבל זה מעניין, זה מעניין, הוא גילה לפיזיקאים יש חוש ליופי, ודאי אם מוסקים במתמטיקה, הוא אומר, תראה, הוא גילה כאן, את כל הסיפור הזה גילה רק מעיקרון אחד, אולי יש כאן משהו, ולכן שמו לב לזה, הסיפור המדהים הוא, וזה הגיבור הגדול שלנו, שנזכיר אותו בפעם הבאה, איש בשם מקס פלנק, גרמני, אציל נפש, באמת, אדם מאוד מיוחד, הוא כבר היה מבוגר, שחוצפן אחד שהוא לא הכיר, שולח אליו בשנה לכתב העת אנלנדר פיזיק, חמישה מאמרים, כל אחד מהם יותר משוגע מהשני, ופלנק אומר, תשמע, אני לא יודע מי זה, אני פשוט מפרסם אותם, יש סיפור מעניין שהוא שלח אחר כך מישהו לנסוע, אמר, אתה נוסע לציריך, לברנו ציריך, יש שם אחד איינשטיין, איזה פרופסור איינשטיין אחד, שכותב לי, אמר, תברר מי הוא, כי אני לא מוצא אותו בכל האוניברסיטאות, אז לא היה אינטרנט שיש לכל אחד עמוד בית, אבל הוא חיפש בספרים של האוניברסיטאות, לא מצא. הוא סיפר, תשמע, זה לא תאמין, קובע לי מישהו פגישה במשרד הפטנטים, אמרתי, טוב, הפרופסור הזה הולך במשרד הפטנטים, חיכיתי הרבה זמן, ואז בחור אחד שגם חיכה שם, איזה נחוב צעיר עם שפם, בא אליי ואומר, אתה כך וכך, אני איינשטיין. הוא לא דוקטור בכלל, אין לו תואר שני, זה הבחור שנותן לך את המאמרים, זה מה שמדהים, ופלנק אמר, אני מפרסם את זה, כי אנחנו מבינים עכשיו למה פלנק אמר את זה, למרות שהוא לא ימין לתורת היחסות, אמר, יש כאן משהו נורא יפה. ואז זה מאי 1905, בספטמבר 1905, כן, כמו עכשיו, ראש השנה, כל זה, יהיה בחור עכשיו, אני אראה לכם, אתם חושבים שזה רק פלסף, נכון? כי עד עכשיו אמרתי דברים שכולם יודעים. אני גיליתי עכשיו משהו יותר מעניין. עכשיו זה כבר מדע, כי איינשטיין המציא, זה לא שהוא עכשיו מגלה מחדש משהו שכולם יודעים, אלא עכשיו הוא טוען טענה חדשה. אומר איינשטיין, אני מניח שמהירות האור שווה לכל הצופים. לכן אסור לעבור את מהירות האור. כי אם אני אעבור את מהירות האור, אז עכשיו המהירות תהיה מינוס. אחורנית, תהיה מינוס, נגיד, עברתי את מהירות האור בקצת, אז היא קילומטר אחד בשנייה לכיוון ההפוך או משהו כזה. לא, אסור לעבור את מהירות האור, אומר איינשטיין, אני מסיק מזה שזה גבול, כי אם מהירות האור חייבת להיות שווה לכל הצופים. אבל שימו לב שזה לא בעיה להגיע למהירות האור, אם נזכור את מה שלימד אותנו גלילאו, סעו מכדור הארץ אל החלל החיצון. כאן בכדור הארץ יש כוח משיכה, יש אוויר, יש אבק, יש משטרות, כבישים, זה מסובך. יש חיכוך בעיקר, זו הבעיה הגדולה. סעו לחלל. בחלל אתם זוכרים את החוק שגילה גלילאו, חוק ההצמדה, שאחר כך יגלה אותו ניוטון. בחלל, לקחתם חללית, לחצתם על הדוושה, על הדלק, והתחלתם לנוע. עזבתם את הדלק, אתם לא מבזבזים דלק יותר. המכונית, החללית לא תיעצר כמו בכדור הארץ. היא תנוע ותנוע, אין כוח משיכה, אין אוויר, אז אתם לא צריכים לבזבז הרבה דלק כדי להגיע למהירויות יותר, יותר ויותר גבוהות. שם אין לכם שום דבר שמפריע. פשוט תשאירו את הרגל חזק על הדוושה, תכינו מספיק בנזין, מספיק דלק, ותראו שאתם נוסעים, נוסעים, נוסעים. אפשר לחשב איך תוך כמה זמן, כיוון שאין לכם חיכוך וקל מאוד להגיע למהירויות גבוהות בחלל, ההצמדה היא לטובתכם, עכשיו, אתם לא צריכים לבזבז, גם אם תפסיקו לבזבז דלק, אתם כבר במהירויות עצומות, אז רק אתם צריכים להוסיף דלק כמה זמן, אפשר לחשב מה מהמשקל של החללית, כמה דלק צריך לשים בה, ותוך זמן קצר תגיעו למהירות האור. אומר איינשטיין, אבל אני לא מרשה.
מה צריך להיות כדי שזה לא יהיה? אתם זוכרים שהוא חרב לנו את המטר תמיד מטר, ושנייה זה תמיד שנייה, עכשיו הוא יחרב עוד. תגיד, הנה מה שיקרה לכם. בהתחלה הכל הולך בסדר, אתם תשימו לב שכמה שאתם יותר לוחצים על המבזבזים יותר דלק, אתם מגיעים למהירות יותר גבוהה ויותר גבוהה. בסדר? חוק שימור האנרגיה. לקחנו אנרגיה כימית, הפכנו אותה לאנרגיה קינטית. אז הנה הכפלתם את המהירות שלכם, ויותר ויותר, אתם כבר חצי מהירות האור, 60% ממהירות האור, ואז אתם רואים משהו כאן משונה. אני באמת לוחץ חזק, ואני לא מגיע כל כך מהר ל-70% ממהירות האור, אני 60 ומשהו ממהירות האור, לוחץ חזק, חזק, יהיה לי נורא קשה לעבור את 70% ממהירות האור. נגיע ל-80% ממהירות האור, כבר אני אגמור את כל הזה. למה? עד עכשיו זה הלך חלק, יותר דלק, יותר מהירות, פתאום זה לא הולך חלק. ואז אני שם לב לזה שהחללית שלי, ששקלה כמה, 10 טון או משהו כזה, 5 טון, שוקלת 20 טון, 30 טון. מה קורה פה? חוק שימור האנרגיה הוא לא נכון. אני לקחתי אנרגיה כימית, והיא לא הופכת לאנרגיה קינטית, לאן לא הולך לאיבוד? חוק שימור החומר לא נכון, המסה של, המשקל של החללית היה ככה, לא נוסף שום דבר, אבל היא שוקלת יותר. ואתם מגיעים מיד לזה שלא רק שהמטר הוא לא תמיד מטר, והשנייה היא לא תמיד שנייה, גם הקילו הוא לא תמיד קילו, והקלוריה היא לא תמיד קלוריה. הגעתם ל-E שווה MC בריבוע. זה 4 חודשים אחרי המאמר ההוא, עכשיו הוא אומר משהו חדש. ברגע שהוא אומר את זה, קופצת גברת קיורי שם בפריז, ואומרת, מונדיה, או מה שאמרה בפולנית, הממזר הקטן פותר לנו בעיה. אני ובעלי, זיכרונו לברכה, הרי עסקנו באורניום וברדיום, והיא תקבל סרטן אחר כך ותמות וכל זה, זה יטריף אותנו. חומר שכל הזמן פולט אנרגיה, הרדיום מאיר בלילה, שנים, תשימו אותו בחושך, הוא מאיר, הוא גם קצת חם, מאיפה? כשמודדים במוזניים מאוד מאוד מדויקים, מגלים שהמשקל של האורניום, המשקל של הרדיום, טיפ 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 טיפה יורד, וזה הופך לאנרגיה. עכשיו איינשטיין מנבא כמה דברים, חומר יכול להפוך לאנרגיה, אנרגיה יכולה להפוך לחומר. הקילו הוא לא תמיד קילו, הקילוגרם הוא לא תמיד קילוגרם. מה זה אומר? אם תיקחו קערת מרק, קחו שתי קערות מרק, בדיוק אותו דבר. אחת, תחממו קצת. ואחת השירו קרה, ושימו אותם על מוזניים, קודם הם היו אותו דבר. עכשיו, קערת המרק תהיה חמה יותר, החמה תהיה טיפה יותר כבדה. אולי זה לא ניסוי טוב, כי תגידו, המים מתאדים. אוקיי, אז קחו שתי משקולות, מברזל, לדה, בדיוק קילוגרם, שימו על המוזניים, אותו משקל. תחממו אחת מהן. תחממו, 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 שימו, תראו שהיא טיפ טיפה יורדת. אתם לא הולכים לעשות את זה בבית, כי זה לא יעבוד לכם, ההבדל הוא קטן, קטן, קטן. אבל האנרגיה שהוספתם למשקולת החמה, עכשיו תתבטא במסה. ניסוי אחר, שגם רק במוזניים מאוד מדויקים תגלו אותו. קחו שני קפיצים, אותו משקל בדיוק, אבל אחד מהם תקשרו לעצמו שיהיה דרוך. לא הוספתם, לא גרעתם, רק הוספתם אנרגיה פוטנציאלית. שימו את שני הקפיצים האלה עכשיו על המוזניים, זה שהוא דרוך, הוא טיפ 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 טיפה יותר ישקול יותר. האנרגיה הופכת למסה. המסה הופכת לאנרגיה... ברוך. הילדון הזה, בן 26, כותב משוואה בת 5 אותיות. הוא ידע שבני האדם הולכים לעשות מזה את הזוועה של חייו, שהוא יגיד, מה עשיתם? אני הבאתי מדע כזה יפה, למה ניצלתם את זה? למה אנחנו יודעים שאיינשטיין צודק? עד עכשיו הוא היה פילוסוף, אבל עכשיו, ברגע שיש ניבויים שהם מתאמתים, איך אנחנו יודעים שהוא צודק? אחד, אין טעם שנשים אנשים על מכוניות שהם ינו מהר וכל זה, אנחנו צריכים להגיע למהירויות קרובות למהירות האור, שאפילו החלליות לא מגיעות, זה לא, אנחנו לא שם כדי לעשות את המדידות האלה. מה כן יש לנו? מהשמש מגיעים אלינו, מגיע אור, אבל גם מגיעים חלקיקים שבמעבדות, בטלסקופים מתאימים, מכשירים מתאימים, אפשר לגלות אותם. אנחנו מגלים שחלק מהחלקיקים האלה, אנחנו נכנסים כאן לפרק מפיזיקת החלקיקים, שלא ניכנס אליה, יש לו חלקיקים תכונות. בחלק מהחלקיקים האלה יש זמן חיים מאוד קצר, הם אמורים להתפרק תוך כמה אלפיות השנייה. הם הגיעו אלינו 18 שניות מהשמש, אז
הם לא התפרקו. למה? כי כיוון שהם נעים במהירות קרובה למהירות האור, אז עכשיו מבחינתם הזמן יותר איטי, ולכן הם מתפרקים יותר לאט. הנה, אז זה לא מכוניות עם שעון, אבל זה חלקיקים, מתאימים לגמרי לאיינשטיין. עכשיו שאלה יותר גדולה. זוכרים שזה דבר שהטריד את דרווין, ולא הייתה לו תשובה לזה כשלורד קלווין שאל אותו. השמש שלנו, כבר היוונים ידעו לומר לנו מה הנפח שלה, מה המרחק שלה, ואז מה ההיקף שלה, ואז הכדור, ואז מה הנפח שלה. מה הנפח שלה? אנחנו יודעים בערך מה המסה שלה. ואז אנחנו רואים משהו מוזר. נניח שהשמש עשויה מהחומר הדליק ביותר שיש, פחם טהור, מימן יחד עם חמצן טהור, תדליקו גפור, ואחרי בערך 300 מיליון שנה, כל החישובים מראים, השמש כבר צריכה לכבות. כל הסימנים מראים, כבר בימי דרווין ידעו את זה, כשכדור הארץ הוא חשב שהוא קיים מיליארד שנה, היום אומרים 4 מיליארד שנה, כן. זאת אומרת, מערכת השמש קיימת כבר די הרבה זמן, איך זה יכול להיות? אם אנחנו כל הזמן אומרים שזה לא, שהדלק היה נגמר לה מזמן. בא איינשטיין ואומר, השמש היא לא אש. השמש היא בדיוק מה שאני אומר עליו, שחומר הופך לאנרגיה בתהליך מאוד מיוחד שנתאר מיד. וכמובן הזוועה הזאת, שמיד אנשים יגידו, רגע, אם החומר הרדיו-אקטיבי משחרר אנרגיה, בואו נדאג שישחרר יותר אנרגיה, מה קורה שם? אצל מרי קירי, הרדיום שלה, האורניום שלה, אלה אטומים מאוד כבדים, יש עליהם שם יותר מדי פרוטונים ואלקטרונים, זה אטום לא יציב. ואז כשהוא מתפרק, אז חלק מהחלקיקים, אלקטרונים וכל זה לא הופכים, לא נשארים אלא הופכים לאנרגיה. האם אנחנו יכולים לעזור לאטום להתבקע? חשבו אישה אחת, ליזה מייטנר ואנריקו פרמי ואוטו האן, וכל זה קיבלו שם כל מיני פרסי נובל, דווקא האישה שם קיפחו אותה, אבל אז הגיעו לעניין של הביקוע הגרעיני. ואז מלחמת העולם השנייה, זה היה כשהיטלר כבר התאבד, אבל היפנים המשיכו לשגע את ארצות הברית ולהמשיך להילחם עד המוות. אני לא נכנס לשאלה ההיסטורית המאוד קשה והמאוד כואבת לגבי טרומן, האם זה נכון מה שהוא עשה, לזרוק פצצת אטום, שתי פצצות אטום והכל, יש פנים לכאן ולכאן. אבל איינשטיין המסכן ראה שהתגלית שלו, אי שווה המסי בריבוע, מתקיימת בצורה הזוועתית ביותר. אז נסביר מה היה שם. זרקו שם אורניום, פצצת אורניום. האורניום הזה ברור לכם שהפך מיד לגז. היה שם רעיון שהם שולחים נויטרון שמבקע אטום אחד של אורניום, אז הוא יבקע אותו ותשתחרר אנרגיה, אבל אז יעופו שני נויטרונים, או יותר נויטרונים, ויבקעו אטומים אחרים של אורניום, וככה תהיה תגובת שרשרת במהירות שתלך ותכפיל את עצמה, וישתחרר כמות אדירה של אנרגיה. ברור שהאורניום הפך לגז בזמן הזה, וגם בתים ואנשים וחיי אדם וכל זה, אנשים הפכו לגז, 70 אלף איש הפכו לגז בן רגע יחד עם בתים וכל זה. אם היינו לוקחים את כל האורניום שהפך לגז, היינו איכשהו מצליחים לאסוף את כל האטומים שלו, ולשים יחד, היינו מגלים שחסר לנו אורניום בכמות של בערך מטבע של 10 אגורות. קחו את הגרמים של המטבע הזאת, תכפילו אותם, זה המסה, תכפילו אותם במהירות האור בריבוע, זה כמות האנרגיה שקיבלתם שהיא כזו ענקית שחרבה לנו, כמעט יכולה לחרב לנו את העולם. הירושימה, נגסאקי, צ'רנוביל, פוקושימה, יש איזה מפעל טקסטיל בדימונה, לכו תדעו, העולם היום לקח את האנרגיה הזאת ועושה מן הדברים די מפחידים, למעט גם דברים למטרות שלום, זה איינשטיין מגלה, זה מה שיוצא מהיחסות הפרטית. זהו חברים, אתם מבינים עכשיו את תורת היחסות הפרטית, אז אני רוצה להגיד לכם משהו, אתם תגידו, אבל אבשלום, אני לא מבינה עוד את זה ואת זה, זה בסדר, אני לא אמרתי שתבינו אותה באופן אינטואיטיבי, מה שאני אומר זה ככה, תבינו מה הדבר שהטריד את איינשטיין, מה הדבר שהטריד את המדענים באותו דור, אם האור הוא גלים, אנחנו לא מגלים שום תווך לגלים האלה, בעיה קטנה שחשבו שיפתרו אותה, בא איינשטיין ואומר, אבל רגע, אותי גם מעניין העניין האסתטי, יש לי את העיקרון של גלילאו, שאי אפשר להבדיל בין מי שנע ומי שנח, והעיקרון של מקסוול, שאומר שזה תלוי באתר וכל זה, אני רואה ביניהם סתירה. באיינשטיין ואומר, הנה על מה אני בונה את תורת היחסות, אני אחזור על העניין הזה שוב. תחשבו על כביש חיפה תל אביב, יש שם הרבה מכוניות שנעות לצפון ולדרום,
ברור לכם שהמהירויות בין המכוניות הן יחסיות. חלילה תתנגשו במכונית לאותו כיוון, לא התנגשות כזו גדולה, כן? אתם נסעתם ב-100 והוא נסע ב-90, פגעתם בו ב-10 כמש. אוי לכם אם תעברו פס לבן ותפגעו במכונית שבאה ממול, עכשיו המהירויות יתחברו ורע מאוד. שוטר, עודף אחריכם, בורח מכם. אתם מבינים, יש חוק חיבור המהירויות, לטובה, לרעה, זה החוק. עכשיו אומר, דמיינו לכם מכונית אדומה אחת, שנוסעת מתל אביב לחיפה, ועליה לא חלים החוקים האלה. המהירות לא תהיה תמיד 100 קמ"ש, בין אם אתם עומדים, בין אם אתם נוסעים לאותו כיוון, עודפים אחריה, או בורחים ממנה, או נוסעים נגדה, וכך הלאה. זה לא ייתכן. אלא אם כן, תהיו מוכנים להתחיל לחרב את המושגי היסוד שלכם. מטר זה לא תמיד מטר, שנייה זה לא תמיד שנייה, ואז תראו שבאמת המהירות, המכונית הזאת, המהירות הנכונה לכל הצופים, זו מהירות האור, ביטרתם לשם כך על המטר ועל השנייה. שיהיה ברור, מי שרוצה לנסוע מחר לחיפה, מי שרוצה לנסוע לבאר שבע, לירושלים, אל תגידו לי, בדקתי ולא ראיתי. בטח שלא תראו את זה. במהירויות שלכם היום, ההבדלים הם טיפ, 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 טיפה יותר קטנים. אם תיסעו לירושלים, תהיו טיפ, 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 טיפה יותר צעירים. לא בדרך שתוכלו לא להרגיש בה. ככל שתתקרבו למהירות האור, המשטרה לא תעשה מזה עניין, ותתחילו, כן, לטוס במהירויות, 50-60%, אז תגידו, רגע, פתאום אני רואה דברים מוזרים, מטר לא תמיד מטר, זה שנייה, ושנייה זה לא תמיד שנייה. ואז, מכאן, בתרגיל הבא, שאי אפשר לעבור את מהירות האור, תגלו שככל שתנסו לעבור את מהירות האור, נמצוא יותר מהר, המכונית שלכם תהיה יותר כבדה, במקום שתיסע יותר מהר, זאת אומרת, אנרגיה תהפוך למסה, בניסויים אחרים, מסה תהפוך לאנרגיה, וזה, אל תעשו, זה ייגמר לא טוב, פצצות אטומיות וכל הדברים. כל תורת היחסות נובעת מהעובדה שבחור אחד, כתוצאה משני הקשיים האלה שתיארתי, אחד קושי בניסויים שלא הצליחו, ואחד קושי אסתטי מבחינתו שהיה הכי חשוב, הלך בחרב את הפיזיקה והתברר שהוא צודק. באמת, ניסויים הוכיחו שהוא צודק, והניבויים שלו התקצרו תרגלים, אנחנו לא יודעים כיום, אבל העתה של שעונים, יש גם, אפשר להראות שהתקצרו את הסרגלים גם היא נכונה, בעצם כשזרם עובר בחשמל ונוצר מסביב שדה מגנטי, יש דרך להראות שזה נובע מזה שכאילו האלקטרונים נעים כמעט במהירות האור, אז האטומים של הנחושת התקצרו לעומתם, ואפשר לראות, להסביר את המגנטיות ככה. זה קצת מפולפל, אבל אנחנו רואים שבא איינשטיין וניסה רק לתת לנו מבנה יותר יפה של הפיזיקה, וממנו יצאו תוצאות נורא מעניינות. אני טוען, תבדקו אותי שאתם כבר מבינים את תורת היחסות הפרטית. עכשיו אני אתן לכם קצת לשאול שאלות, ואז נמשיך ליחסות הכללית. האם יש שאלות עד עכשיו, אז תרשו לעצמכם לשאול. אפשר לחזור לשקופית איפה שכתובה הנוסחה, ויש עוד דיאגרמה, שתי שקופיות אחורה, עוד אחת, כן, זהו, תודה. אז המצגת היא זמינה לך, הנה, רגע, אני לא, לא. הנה, שנייה. לא, רגע, היה לנו משהו קודם, שנייה. הנה. כן, לא. אתה רוצה את המסה באנרגיה? כן. אז הנה. כן. זה המסה של הגוף הנע. כן, זה רציתי. זה יהיה המסה שלך, בסדר. יש לי שאלה שקשורה לשיעורים אחרים, כן. אבל כמובן קשורה. אתה אמרת באחד השיעורים שאותם חוקים תקפים גם בכדור הארץ וגם מחוץ לכדור הארץ. בוודאי. אז למה אין כוח משיכה על הירח? בטח שיש כוח משיכה על הירח. הוא יותר חלש, הוא פי שש יותר חלש, כי הירח קטן פי שש מכדור הארץ. אבל בטח שיש כוח משיכה על הירח. אין כוח משיכה בחלל, כי החוק אומר, כוח המשיכה תלוי בקרבה שלך אל המסה והגודל של המסה. תתרחק מכדור הארץ, תתרחק מהירח. זה עדיין חוק המשיכה נכון. אתה מאוד רחוק, ההשפעה של כדור הארץ נורא חלשה, של הירח נורא חלשה. של השמש, תחכה שם הרבה שנים ותראה שאתה מתקרב לשמש,
אז, או לכוכב אחר, אז החוק נכון, לכל מקום, הוא תלוי במסה של הכוכב שעליו אתה נמצא. הכוכב או כוכב הלכת או הירח או משהו כזה. אם תתקרב לסלע, לאסטרואיד, שם בחלל החיצון, שנע במהירות עצומה, ואם תתקרב אליו, תראה שאתה לאט טיפ טיפה נמשך אליו. חללית שתתקרב לסלע כזה, תראה שהיא קצת, היא נמשכת אליו בצורה מאוד חלשלושה. ואני הראיתי את הניסוי של קוונדיש, שגם אם, וזה ניסוי שאתם יכולים לעשות בבית, לא רק קשה, אבל אתם יכולים לעשות, תיקח כדור עופרת מאוד גדול, ותיקח כדור עופרת קטן, ואם אתה תולה אותם על משקלות מאוד עדינות, אתה כן תראה שיש טיפ טיפ טיפה התקרבות ביניהם. אז אל תדאג, חוק המשיכה הוא נכון תמיד. אוקיי, תודה. בסדר? יופי. אוקיי, חבר'ה. יש לי שאלה? כן, בבקשה. אתה תיתן שיעור בהמשך על הדבר הזה, על הנושא הזה של גלי כבידה ומה שקורה איתם? זה קצת מתקדם, אני אנסה לתת עכשיו, ואם זה לא יספיק, אז תזכירו לי באחת משתי הפגישות הבאות. בקשר למי שהוא מדען או מתמטיקאי או פיזיקאי, עשה איזה חישוב מה קורה אם מהירות האור היא לא קבועה ואפשר לעבור אותה? מה זה עושה לפיזיקה? לפי כל מה שאנחנו יודעים, יצאו דברים מטורפים. המסה תגיע לאינסוף, הזמן יעצור מלכת, למישהו כזה, כל היקום יראה כמו נקודה, זאת אומרת, הפיזיקה מתמוטטת, אני לא אומר שזה בלתי אפשרי, לא ראינו עד עכשיו שזה קורה, אבל כל הנוסחאות ייתנו לנו אינסופים ואפסים, אינסופים ואפסים. קחי קלמנטינה, תגיע אותה למהירות האור, המסה שלה תגדל יותר משל כל הגלקסיות ושל כל היקום, היא תגיע לאינסוף. לא ראינו את זה קורה. מעבר לזה, הזמן כאילו ילך אחורנית, אבל... כל היקום בעצם הופך עכשיו לאיזה מינוס, לאפס, ואחר כך למינוס. ניסו לעשות את זה. היה הודי שטען שיש חלקיקים שנקראים טכיונים, שנעים יותר מהר ממהירות האור, ויראו ככה, עד היום אין לזה הוכחה. אני לא שולל את זה. אני אומר, כרגע הפיזיקה לא יכולה לטפל בזה. אבל אני מניחה שזה מעסיק את האנשים. מה זה עושה? כן, כן. אנשים שעסקו בטכיונים, בחורים שחורים, שלאף אחד אין מושג מה קורה שם, כי גם שם כל המשוואות של תורת היחסות משתגעות, אז אומרים אולי שם קורים הדברים האלה, אבל לא בא לי להיכנס לחור שחור בזמן הקרוב, אז יש כאן שאלה שהיא לגמרי פתוחה. יפה. אפשר לשאול שאלה? כן, ודאי. בילדותי, בנערותי, אני חושב בספרים של אריך פון דניקן מתייחס לזה, כשהוא אומר, אוקיי, אי אפשר לעבור את מהירות האור, הוא קיבל את זה, אבל מה יש איזה עולמות שהם נמצאים שם, איפה שהם יראו תאור יותר גבוהה לגבינו, מראש. לא שהם עברו את מהירות האור, האם להתפתח באיזשהו כיוון המחשבה הזאת. הוא היה כזה אוטודידקט, אז אני לא יודע, אבל... כן, הוא היה גם נוכל לא קטן שהמציא כל מיני דברים והגיע לכלא והכל, אבל איש באמת, לפחות היה לו אומץ, כל הטענה שהתנך זה כל מיני חייזרים שביקרו כאן והכל, שוב, האם יש מקומות ביקום שאפשר לעבור את מהירות האור? אז אני לא ראיתי מקום שביקום יש מסה אינסופית. מסה אינסופית הייתה ממוטטת את היקום, יוצרת מיד חורים שחורים והכל. לא ראיתי את זה. יש, אלא אם כן נבין טוב יותר את החלל והזמן, אבל זה שם ככה אני צריך להגיע ליחסות הכללית, ואז נמצא איזה דרך לעשות חורים בחלל זמן, אז זה כבר מדע בדיוני, אני לא אומר שזה בלתי אפשרי, זה מעבר לפיזיקה הקיימת כיום. תודה. אוקיי? אני רוצה למשהו להגיד, לא שאלה. כן. אני כתבתי את זה בצ'אט, לשנה הזאת שבה איינשטיין 1905 אמרת, שהוא פרסם את כל המאמרים, קוראים לה אנוס מירביליס, שנת הפלאות. נכון. אני רציתי לשאול על היחסים של אנרגיה וחומר, שאמרת שחומר הופך לאנרגיה, אז אם האדם יכול גם להפוך אנרגיה לחומר. שאלה? אם האדם יכול להפוך גם אנרגיה לחומר. כן, ראית את זה. את זוכרת שאם את לוקחת קפיץ ודורכת אותו, אז הוא שוקל יותר. אז כאן אנרגיה הפכה לחומר, האנרגיה, הפוטנציאל, או אם תחממי מרק, אז המרק שוקל טיפה יותר,
האנרגיה של החום עכשיו היא יותר משקל, אוקיי? אז יש מקרים שאנרגיה הופכת לחומר. בתהליכים אטומיים אפשר, אם אטום קולט פוטון, אור, אז עכשיו באטום יש יותר אנרגיה, האטום הזה שוקל טיפ-טיפה יותר. פוטוסינתזה, לא? סליחה? כן, אבל זה בצמחים. פוטוסינתזה. פוטוסינתזה זה משהו, כן, האמת היא, כן, אתם יודעים מה, אבל זה מספרים מאוד קטנים. אור הופך לחומר, פוטוסינתזה. תודקת, בגלוקוז שלנו, יפה, בגלוקוז שלנו, איפה שיש פחמן, חמצן, מימן והכל, יש מיליונית של מיליונית של מיליונית של מיליונית של הגרם, קצת יותר מפני שהוא תפס שם פוטון, שזה אנרגיה. כשאנרגיה הופכת לחומר זה כמויות מאוד מאוד קטנות. כשחומר הופך לאנרגיה, תברחו, זה כמויות מאוד גדולות, כי היחס ביניהם, זה לא היחס בין דולרים לבין שקלים, או בין שקלים לבין יורו, זה יחס לגמרי אחר, של איזו מדינה מאוד פגרת, שהמטבעות שלה לא שווים, לבין איזה דולר מאוד חזק. אז הם זוכרים שאיש בשם ג'אול, הראה איך הופכים סוגים שונים של אנרגיות זו לזו, כך וכך תנועה הופכת לכך וכך חום, שזה כך וכך חשמל, שזה כך וכך אור והכל. עכשיו אנחנו צריכים להגיד כך וכך חומר, הופך לכך וכך אנרגיה, וזה מיד בכמויות מאוד גדולות. במילים אחרות, חוק שימור החומר לא נכון, חוק שימור האנרגיה לא נכון, הנה אנג'ן שוב זורק שתי אקסיומות, ומשאיר אותנו עם אחת. חוק שימור החומר והאנרגיה הוא נכון, ישנה ישות אחת, שלפעמים חומר, לפעמים אנרגיה, היא נשמרת ביקום. אז בגלל זה, לא תמיד חוק שימור החומר נכון, לא תמיד חוק שימור האנרגיה נכון. כל עוד אתם לא עוסקים בפיזיקה קלאסית, שניהם נכונים, אבל ברגע שאתם עוסקים בניסויים אטומיים, בכל זה אתם רואים שמתחילים מעבירים מאיזה מקום למקום. אז כשאנרגיה הופכת לחומר, זה תוספת מאוד מאוד קטנה במשקל של החומר. כשחומר הופך לאנרגיה, וואו, זו כמות מאוד גדולה. E שווה MC בריבוע. קחו את המסה, קחו 10 אגורות, תשקלו אותם. אתם רוצים לדעת אם תהפכו מזה קצת, אם הדבר הזה היה אורניום, כמה אנרגיה הייתה יוצאת ממנו, זה רק טיפה אפילו, זה יותר, תכפילו את המשקל של המטבע הזאת של ה-10 אגורות, במהירות האור, 300 אלף, בריבוע, ואז תקבלו במונחי אנרגיה כמה אנרגיה תקבלו. זה מה שקרה בהירושימה ונגסאקי, וזה מה שמאיים על האנושות עד היום. ורציתי, תודה, רציתי לשאול עוד משהו, אם הייתה איזה תגובה לאנשי דת ביחס לשני הרעיונות האלה שיש קבוע, שזה האור, ויש אפשרות של חילוף של אנרגיה מחומר לאנרגיה ואנרגיה לחומר, כי חשבתי שיש דברים בדת שהם מקבילים לרעיונות האלה. כן, לא שידוע לי, אני מנסה לחשוב אם לאחת הדתות, זה, קודם כל זה לא הפריע, זה לא תורת האבולוציה, אין כאן שום סתירה למשהו שאנחנו יודעים, שחומר הופך לאנרגיה ואנרגיה לחומר, מה, שהנשמה היא חומר, שהנשמה היא אנרגיה, שנוחק לחומר או משהו? כן, בכיוון הזה. כן. כיוון של חסידות, קבלה. כן, כן, שאולי, תראי, נפש היא איננה אנרגיה, זאת אומרת, אנרגיה אנחנו רואים בכל מקום, וראינו אנרגיה קינטית, אנרגיה פוטנציאלית והכל. אני מניח שאנשים יגידו, אבל אנרגיה זה משהו מסתורי כזה, קצת חומרי, אני גם מזהיר, הרבה נוכלים, כל מיני רופאים, רמאים, וכל זה יגידו אנרגיות, ואני מרפא אותך עם אנרגיה, אנרגיה זה מושג כזה מעורפל, שגם כל מיני שרלטנים משתמשים בו. אז אני חושב שפה ושם אנשים יגידו, וראינו את זה בכל מיני מקומות, שאם איינשטיין הראה שחומר יכול להפוך לאנרגיה ואנרגיה לחומר, אז בנפש לגוף אפשר להבין אותם. יכול להיות, לא ראיתי שזה ירחיק לכת מעבר לאנלוגיה הזאת. תודה. אוקיי. אני חשבתי, וכנראה ש... לא, זה לא היה מציאותי, שאני אספיק ללמד אתכם את תורת היחסות הפרטית והכללית בשיעור הזה, אז היא תימשך לשיעור הבא, לא לדאוג. אז תהיו מוכנים, אתם יודעים כבר את תורת היחסות הפרטית, לשאול שאלות, לא לפחד. אני מכניס אתכם עכשיו לתחילת תורת היחסות הכללית, שנמשיך בה בפעם הבאה, ואז נעבור לתורת הקוונטים, אנחנו נעמוד בזמן. עברו כמה שנים. הנה איינשטיין. אתם רואים, זה לא הבחור עם הטלטלים השחורים, וככה הוא כבר מבוגר.
אל תשאלו בחיים האישיים שלו, צערות, אסונות, הוא התחתן עם בחורה בשם מילבה, הייתה שם אהבה מאוד גדולה, הוא היה מאוהב בטירוף, אמא שלו שנאה את מילבה, עשתה לו סצנות, צרכה, הרבית, היה משהו נוראי. הוא אמר, אני אוהב אותה. היא ילדה לו שני ילדים, ואז קרה משהו מוזר, הוא אמר, אני לא אוהב אותה. היא הזדקנה, יש תיאור מאוד יפה, שגבר שפתאום מפסיק לאהוב את אשתו, והמסכנה הזו למה, ועכשיו יש לה ילדים, ועם הקטן יש בעיות, גירושין מכוערים מעין כמותם, היא לקחה לו את הילדים, הוא בחר, יש תיאור קורא הלב, שאיך הוא לקח אותם לתחנת הרכבת, למסור לחבר שלו שייתן אותם לאימא, ובחר כמו ילד, הצהרות שלו רק התחילו, מפני שעכשיו הילדים יעשו לו את המוות, הנס אלברט שנה את אבא שלו, ועשה לו כל מסצנות, עמד לצד האימא. אדוארד השתגע, היה ילד מאוד, מאוד אינטליגנטי, אבל סימנים של סכיזופרניה, לא ראה את אבא שלו, טרגדיה מאוד גדולה, 20 שנה עד שהבן מת, איינשטיין בכלל לא ראה אותו יותר, החיים שלו נורא קשים. נוסף לזה, ואנחנו נתאר את זה בפעם הבאה, יש תיאוריה שהוא קיבל עליה את הפרס נובל, לא על תורת היחסות, והוא שונא את התיאוריה הזו, קוראים לה תורת הקוונטים, וגם זה מעצבן אותו, לקח את הכסף של תורת, של הנובל, אבל מרוב הצבים לא הלך לשם. קיצור, החיים שלו נורא קשים. אחר כך התחתן עם הבת דוד שלו, שהוא לא אהב אותה, לא היה ביניהם יחסי מין, הוא נמשך אל הבת של הבת דוד שלו, לבת דוד שלו קראו אלזה, ולבת קראו אילזה, ואילזה אמרה לו, אתה נורא נחמד, אבל אתה זקן, הנה יש לך את אמא שלי, אז תעזוב אותי, אני אומר לכם, היו שם דברים מטורפים במשפחה הזאת. ואלזה לא היה ביניהם יחסי מין, אז היא ידעה שהוא מדי פעם הולך ומתפרפר עם כל מיני נשים אחרות, הם היו בפראג, הם היו בכל מיני מקומות, אמרה לו, חשוב, העיקר שאני אשתך, זה החיים של האיש הזה כרגע. אבל נוסף לזה הוא אומלל, והוא מדופרס גם בגלל שאלה מדעית טהורה, זה תגידו צרות של עשירים, איינשטיין, קיבלת פרס נובל, אתה נורא מפורסם, וככה, מה אתה אומלל? הוא אומר, הנה למה אני אומלל, אני מדופרס, למה? תראו, תורת היחסות שלי נורא יפה, אבל היא נסמכת רק על דבר אחד, אתם זוכרים שבכל ההרצאה הזאת הדגשתי מהירויות קבועות, דוד ברכבת ומהירות קבועה, לכאן או לכאן, רק אז עיקרון גלילאו נכון, כל עוד אין תאוצה, ברגע שיש תאוצה עיקרון גלילאו לא נכון, ואז תורת היחסות לא חלה עליו, מה אני מתכוון תאוצה? אז הסברתי בפעם הקודמת, תאוצה פירושה כל שינוי במהירות, באנגלית זה יותר קל, velocity זה מהירות בכיוון מסוים, יש הבדל בין speed לבין velocity, כשאומרים באנגלית velocity זה מהירות כיוונית, תאוצה פירושה כל שינוי במהירות הכיוונית שלי, אחד זה אם לחצתי על הדלק ועכשיו אני נוסע יותר מהר, אז הגוף שלי יזרק אחורנית, שניים זה אם לחצתי על הברקסים ועכשיו אני נוסע יותר לאט, הגוף שלי יזרק קדימה, שלוש, אם סובבתי את ההגה באותה מהירות, אז הגוף שלי יזרק לצדים, כל אלה הם תאוצות, ברגע שדוד בתאוצה, הוא לא יכול להגיד עכשיו משה בתאוצה, אני מרגיש את הגוף שלי נמשך לפה או לכאן או מטלטל, אז עיקרון גלילאו לא חל עליו, בתורת היחסות הפרטית לא חלה עליו, כאן אין דבר, ואז אומר אינשטיין, למה? אני רוצה שתהיה לי תורה עוד יותר כללית, שגם כשיש תאוצה, דוד עדיין יוכל לטעון בעזות מצח, שזה הוא שעומד ומשה משום מה נמצא בתאוצה, איך זה יכול להיות? אומר אינשטיין, מה כבר ביקשתי? חושב, חושב, ויום אחד הוא מגיע למחשבה, שהוא אומר, זו המחשבה הכי משמחת בחיים שלי, תשמעו, אם איינשטיין חושב את המחשבה הכי משמחת, אז בטח זה משהו נורא נחמד, הנה מה המחשבה הכי משמחת שלו. הוא קרא בעיתון שאיזה פועל בניין נפל מהקומה השלישית או הרביעית, כתבו על זה באיזה עיתון מקומי, ושרד נפל ערמת קרשים, נחבל לא באופן רציני. שאלו את הפועל הזה, תגיד, מה הרגשת כשנפלת? הפועל שלא ידע פיזיקה, אמר, הרגשתי חסר משקל. איך שאיינשטיין שומע את זה, הוא כבר 5-10 שנים מנסה להכליל את תורת היחסות שלו, אומר, יש! אנשים יגידו, תגיד, אתה נורמלי, בן אדם נפל מקומה שלישית, רביעית, זה מה ששימח אותך, אחר כך הוא אמר שסתם המצאתי את זה, זה עיתונאי נודניק שאל אותי, ואז המצאתי את הסיפור. אנחנו עד היום לא יודעים, אבל תחשבו על הפועל הזה, שבזמן שהוא נופל הוא מרגיש חסר משקל, זה נתן לאיינשטיין את הרעיון, שעכשיו אני אסביר לכם אותו, ואנחנו עכשיו ביחסות כללית. זוכרים את דוד שתרתרנו אותו, שמנו אותו בקרון, הוא נע לפה, אמרנו תזרוק את האבן, תזרוק לפה, תזרוק לשם,
עכשיו אנחנו לוקחים את דוד ושמים אותו בחלל החיצון. אתם רואים שהוא מרחף, וגם העבד שלו מרחפת. אנחנו לא מתפלים על זה. עכשיו נעשה לדוד תרגיל נבזי. נשים אותו נגיד במעלית, ונחתוך את הכבל. לא יפה, אתם צריכים לדאוג שיהיה משהו למטה, כי הוא יהיה בתאוצה, והוא יחטוף מכה רצינית. אז אנחנו דואגים לרפד את זה, אבל אני שואל אתכם עכשיו, כמו הפועל הזה שנפל, אם היה או לא היה מהקומה, מה ירגיש דוד? ושימו לב שקורה כאן דבר נורא מעניין. כשדוד ייפול, הוא ייפול בתאוצה. ברור לכם, זה רע מאוד, הוא ייפול למעלית, נופל יותר מהר ויותר מהר, יחד עם האבן שלו. מה יגיד משה רבנו, שהוא יושב לו במקום, יגיד, מסכן אחד, עכשיו חתכו לו את הכבל של המעלית. הוא נפל בתאוצה, התחיל ליפול מהר, עוד יותר מהר, עוד יותר מהר, עוד יותר מהר, וגם האבן שאיתו, עוד יותר מהר, עוד יותר, וואה, מה שיהיה להם כשהם יהיו למטה. מה יכול דוד להגיד? דוד יכול להגיד, תראו איך שאני אותם צודק, אני בחלל החיצון. אין כוח משיכה, הנה האבן ששמתי ממשיכה להיות מולי, בזמן הזה זקן אחד עם לוחות הברית, נע למעלה בתאוצה. עוד פעם. אנחנו יודעים מי הולך לקבל מכה לקרקע, וזה לא יעבוד ככה. לא חשוב, בשניות האלה, איינשטיין מגלה אינווריאנטיות חדשה, שגלילאו לא חשב עליה. שגם בזמן תאוצה, בנפילה חופשית, כאילו לא קיים חוק הכבידה. זוכרים את האיש הטוב הזה? מת לפני שנה, שנתיים, הוקינג. לא יפה מה שעשו לו, רואים הפה שלו, אומר, יואו, שהראש שלי לא ידפוק בקירות, בן אדם משותק עם לו גריג, אבל שובב, לקחו אותו על מטוס, זה גם מה שחיל האוויר עושה, כשהוא מאמן חיל האוויר הישראלי והאמריקאי, כשהם רוצים לאמן אסטרונאוטים. מה הם עושים? שמים אותם במטוס, עולים למעלה למעלה, ואז הטייס מדומם את המנועים, והמטוס מתחיל לצלול למטה. זה כמעט נפילה חופשית, נגיד האוויר קצת מפריע, אבל לא חשוב, אומר לטייסים, לחבר'ה שבחלל המטוס, עכשיו אתם בחלל החיצון, כל הניסויים שתעשו, תשימו אבן מולכם, תשימו בועות, תשימו זה, זה יהיה כאילו אתם בחלל החיצון, מתישהו אני צריך להפסיק כדי שלא נתרסק על הקרקע, אבל נפילה חופשית, הנה הוקינג פה, לקחו בן אדם חולה עם כל הרופאים והאחיות וכל זה, עם הכיסא גלגלים שלו, רק כדי להדגים את הדבר הזה. האם זה מקרה? ודאי שהיינו אומרים שזה מקרה, אבל זה איינשטיין, ואם איינשטיין לא צריך להתעסק, גם ראינו שכשהוא שיחק עם תנועות כאלה, זה לא מקרה. אז אני רק אסיים פה, אנחנו נמשיך בפגישה הבאה, רק את העניין האסתטי. אתם זוכרים שגלילאו, שהפיל משקולת כבדה ומשקולת קלה, הוא גילה, אפילו עם אוויר, אבל בוואקום זה אותו דבר, שהם נופלים בדיוק באותה מהירות, בניגוד גמור לאריסטו. אריסטו אמר את מה שמתקבל לדעת, דבר כבד נופל יותר מהר מדבר קל. והבנו שבגלל ניוטון וחוק הכבידה וה-F שווה MA וכל זה, הם בעצם צריכים לנוע באותה מהירות, וסילקנו את אריסטו. אבל שימו לב שעכשיו אתם יכולים להבין את זה באופן אינטואיטיבי. הנה דוד שנופל בנפילה חופשית, יחד עם, עם אבן גדולה ואבן קטנה. למה אנחנו אומרים שהם חייבים ליפול באותה מהירות נגד האינטואיציה שלנו? כי אם דוד היה בחלל החיצון, והייתה שם אבן גדולה ואבן קטנה, לא היינו מצפים שפתאום האבן הגדולה והאבן הקטנה, אחת תעלה למעלה ואחת תעלה למטה. אני מקווה שאתם מבינים את זה כמה שזה יפה. שגופים במשקלים שונים נופלים באותה מהירות בוואקום, נובע מזה שכשאתם בנפילה חופשית, זה כאילו אין כוח משיכה. מה אין כוח משיכה? אבל יש כוח משיכה, אני נופל במהירות עצומה. אומר אנשן, רגע, רגע, תרגעו, תסגרו את עצמכם רגע בנפילה החופשית הזאת, ותראו דבר מעניין, שבזמן הנפילה החופשית כאילו אין כוח משיכה. אחר כך הוא יגלה את הדבר ההפוך, שכשאתם יושבים כמוני על כיסאות, ואתם מתנגדים לכוח המשיכה, זה כאילו אתם בתאוצה. אז אני רק אראה את זה במהירות, כן? ואנחנו נעסוק בזה בפעם הבאה. אם דוד עכשיו זורק, מפיל את האבן שלו, כמו שאנחנו יודעים, על הקרקע, זה כמו שאם אני שם את דוד בחלל החיצון, מעלה אותו על טיל כלפי מעלה בתאוצה, אז שהוא יפיל את האבן, תסתכלו, אתם רואים שהאבן תתחיל לעלות למעלה, אבל בסוף היא תפגע בקרקע, אז את זה תיקחו איתכם עד לשבוע הבא. אתם יושבים עכשיו על כיסאות. אני שותה מים, אתם רואים שהמים פה, הם, כן, הם נותנים בדיוק משטח שטוח. הנה הטענה שתיקחו איתכם ובפעם בה נראה איך איינשטיין מוציא ממנה את תורת היחסות הכללית ודברים מדהימים.
אילו הבית שלכם עכשיו, או הבית שלי עכשיו, היו בחלל החיצון, ואיזה טיל היה מאיץ אותם כלפי מעלה, באותה תאוצה של הג'י של כדור הארץ, אז היינו מרגישים את הכיסאות, לוחצים על הישבנים שלנו, בדיוק אותו דבר. אם היינו מפילים משהו, היה נופל על הרצפה, בדיוק אותו דבר. למה? כי הרצפה נעה אליו בתאוצה. המים או הקפה או הקוקה קולה היו בדיוק ככה עושים אותו דבר. מהתרגיל הזה שנראה כתרגיל ילדותי לגמרי, איינשטיין יוציא עכשיו תורה, שכמה שתורת היחסות הפרטית הייתה יפה, עכשיו תורת היחסות הכללית תהיה עוד יותר יפה. כמה שאלות שלכם, ואנחנו נמשיך בפעם הבאה. אני חוזר. תורת היחסות הפרטית, תבינו אותה עם המכונית הזו שנה, המכונית האדומה שמהירותה קבועה, תראו שאתם צריכים לחרב את המושגים של מה זה מטר ומה זה שנייה, אז גם מה זה קילו ומה זה קלוריה. אני ממליץ על המצגת הזו שהיא מסבירה את הכל. אנחנו נתקדם עכשיו לתורת היחסות הכללית, שגם במהירויות של תאוצה, בכל זה אנחנו נגלה איזה אינווריאנטיות, איזה יופי עוד יותר עמוק. שאלות שלכם? בבקשה. עוד שאלה. כן, בבקשה. בתרגיל הזה עם המעלית, אם אני לא זוכרת, אם אני זוכרת נכון, מהתיכון, אם היה משקל מתחת לפסל של דוד, אז הוא היה מראה אפס, נכון? את מוכנה? לא שמעתי אותך. כן. מה השאלה בתרגיל עם המעלית? אם היה משקל, כן. גוף, מתחת לפסל, הוא היה מראה אפס. כשגם המעלית... טוב מאוד. מצוין. תודה רבה. תודה רבה, רות. צודקת, רות. אורית. אם דוד היה... במעלית הנופלת, עומד על משקל, אז כמובן שכשהמעלית לא נופלת, אנחנו רואים את המשקל שלו. ברגע שהיא נופלת נפילה חופשית, הוא יגיד, תראה, המשקל שלי אפס. אני ממש מודה לך על התוספת הזאת. ולהפך, אז אני אמשיך רק, כי לזה נגיע בפגישה הבאה. אם נשים את דוד בחלל החיצון, ונעיץ את המעלית שלו למעלה, באותה תאוצה של ג'י, של הנפילה החופשית על פני כדור הארץ, דוד פתאום יגיד, הנה, המשקל שלי 70 כמה קילוגרם, בדיוק כמו על כדור הארץ. אז מצוין, התוספת של רות היא בדיוק, היא לא פחות טוב מכוס המים והדברים הנופלים, והכיסאות שלוחצים על אחורינו וכך הלאה. אז בהחלט נכון, תודה רבה. שעות שאלה? ודאי, ודאי. כולכם מוזמנים להישאר אם יש שאלות, אנחנו סיימנו, אלמה אומרת שבזמן הזה סיימנו, אבל לשאלות אפשר להישאר כמה שאתם רוצים. אז כן, שלמה, אני איתך. סליחה שאני לא עם התמונה, כי המחשב הוא בכלל נפרד, ואני רואה בטלוויזיה, אז אני לא, זה הכל חוק כמה מטרים ממני, אז הרבה שנים אחורה היה, זוכר את הסיפור של בתורת היחסות הפרטית, שבתנועה כזאת בן אדם אחד מזדקן כלפי השני. אני אף פעם לא הבנתי למה, מי המזדקן ומי שנשאר יותר צעיר, כי אבל סך הכל אחד נע כלפי השני באותה מהירות. נכון, זה פרדוקס שנקרא פרדוקס התאומים. ניקח שני תאומים, אנחנו יודעים שעל פי תורת היחסות, למרות שהם אותו גיל, אם אחד מהם ינוע בחלל החיצון ויחזור, אז החבר אחיו כבר יזדקן כבר הרבה שנים, אפילו מת, עברו הרבה שנים, והוא יגיד, אני הייתי רק כמה ימים בחלל. עכשיו אמרו אנשים, רגע, אבל תורת היחסות אומרת שאין הבדל בין מי שנע ומי שנח, אז בפירוש נכון. אם יש שתי חלליות בחלל שנעות זו לעומת זו, והם מראש, יש איזה סידור איך הם יתאמו את השעונים שלהם, כל מי שיסתכל לשני יגיד אצלך השעון מפגר, והוא יגיד אצלך השעון מפגר, אין הבדל ביניהם. מתי יש הבדל? אם אחד מהם צריך לחזור אל חברו ולמדוד את זה. עכשיו המהירות איננה קבועה, המהירות הייתה שם תאוצה. אם אחד הלך וחזר, זה אומר שהמהירות לא הייתה קבועה, ואז, ואז אנחנו נגיע ליחסות הכללית, זה כאילו הוא היה באיזה מצב של כבידה מאוד חזקה, של גרביטציה מאוד חזקה. עכשיו, שלמה, השעונים בבית שלך נעים טיפ, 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 טיפה יותר לאט, מאשר אם הם היו בחלל החיצון. הכבידה נעיתה את השעונים. זה איך הווייז עובד, ואני, איך תקנו, הווייז כמעט התקלקל בגלל זה, לא שמו לב, ואז הביאו את זה בחשבון. אז פרדוקס התאומים שמטריד אותך, הפתרון הכי פשוט זה לומר ש... אין סימטריה בין התאומים. אם הם לעולם לא ייפגשו, אז באמת לעולם לא תדע. אבל אם הם כן צריכים להיפגש מתישהו, זה אומר שאחד מהם צריך לסובב את ההגה, או לעשות ברקס, לסובב את ההגה, לחזור אל אחיו, בעוד שהשני נשאר במקומו, או לרדוף אחרי אחיו. השאלה היא, איזה משני התאומים היה צריך לשנות את מהירותו?
זה שישנה את מהירותו, נגלה שהוא זה שבאמת יזדקן יותר. כי עכשיו הוא יצטרך לחזור ולפגוש את חברו ולהיכנס למערכת הייחוס שלו. כל עוד הם סתם חולפים זה על פני זה. ולא ייפגשו יותר, אתה צודק, אז אי אפשר להבדיל ביניהם, זה יגיד, אתה השעון שלך מפגר, וזה יגיד, אתה השעון שלך מפגר. הפרדוקס נפטר, כי אם אתה שואל מי מהם באמת יזדקן, אתה צריך שוב להפגיש ביניהם. ואז, אחד מהם צריך, אם שניהם יסובבו את ההגה ויפגשו זה עם זה, אז שוב, זה סימטרי והם יהיו באותו גיל. אבל אם אחד מהם סובב את ההגה וחזר אל אחיו, אז זה כבר אחר, הוא זה שיזדקן יותר לאט, ואחיו הוא זה שיזדקן יותר מהר. זה יהיה קצת יותר ברור בפעם הבאה. אפשר לשאול? כן, שלמה ברק. כן. אני מבין את השינויים בזמן, את ההרצה של הזמן, את הכיווץ של הזמן, אבל למה שהביולוגיה תציית לפיזיקה במקרה? זאת אומרת, אז ייווצר אדם שהוא זקן, אבל התאים שלו צעירים או הפוך. זאת אומרת, איך... מה הקשר פה בין הביולוגיה לבין הפיזיקה? האם אתה לא ויטליסט שסבור שבתופעות החיים יש משהו שסותר את חוקי הפיזיקה? הרי דיברנו על זה בפעם הקודמת. מה זה ביולוגיה? זה גם סוג של פיזיקה. כל חוקי הפיזיקה, הגופים שלנו לא סותרים שום חוק מחוקי הפיזיקה. זה יותר מסובך. הציפור היא לא סותרת את חוק המשיכה, היא משתמשת בחוק המשיכה, אבל כיוון שהאוויר לוחץ על כדור הארץ, אז היא עושה ככה ואז היא עולה. אין כאן סתירה לאף חוק מחוקי הפיזיקה. זה שאני, האנטרופיה שלי יורדת או עולה או כל זה, דיברנו על זה קצת בפעם הקודמת, זה לא סותר את החוק השני של התרמודינמיקה. אני פשוט יותר מסובך, וכשאני אבדוק את זה אני אגלה ש... האנטרופיה עלתה בכל מקום. אז, כשאומר איינשטיין, הזמן זורם לאט יותר, זה לא סתם השעונים, זה לא חשוב אם יש לך שעון שוויצרי או יפני או משהו, השעון זה רק עניין טכני. הזמן זורם לאט יותר במערכת נעה, יחסית למערכת הזאת, וזה לא רק בשעונים, תמדוד את זה בשעוני חול, תמדוד את זה בנרות, תמדוד את זה בכוסות קפה. איינשטיין לא גילה חוק טכני על שעונים, הוא גילה חוק נכון שהזמן, השנייה, אני אמרתי, השנייה היא לא תמיד שנייה והמטר הוא לא תמיד מטר, שנייה אתה יכול למדוד בכל מיני דרכים, אז גם המולקולות בגוף שלנו, המטאבוליזם, המעגל קרבס, אני יודע, הגלוקוז שנשרף וכל זה, הם בדיוק עונים על פי כל חוקי הפיזיקה, הכל יהיה יותר לאט. אז לכן, גם התהליכים הביולוגיים, גם התהליכים הפסיכולוגיים, הבן אדם שנסע למסע ארוך וחוזר, הוא לא משקר, הוא אומר, תשמע, אני בסך הכל הייתי כמה ימים, זה גם הגוף שלי מראה את זה, וזה גם המוח שלי והכל, כולם יחד, פסיכולוגיה, ביולוגיה, פיזיקה, הם לצורך זה הם כולם מדע אחד. עוד דבר, הוא מערער בעצם את כל החוקים של אריסטו, את חוק הסתירה, את חוק ה... אה, לא, רגע, למה את חוק? כי אם מטר הוא לא מטר, ואם השעה היא לא השעה, אז שום דבר הוא לא שום לא, דבר. כן, אתה צודק, אבל זה לא זה. אריסטו לא... לא אז היינו אומרים אפילו שלבוא, אז יהיה ערער את החוק של אריסטו, אריסטו היה אומר, טוב, הנר קפה, אז הוא הפך למשהו אחר. כשאריסטו אומר, א' הוא א', וב' א' לא יכול להיות גם א' וגם לא א', כן, כן. הוא נכנס לזה שאם יש לנו הסכמה מהו איזה דבר, אז כאן זה הלוגיקה. אם היית אומר לאריסטו שהנר הדולק שהופך לגז, אריסטו לא היה אומר לך, אני רואה שא' הוא פתאום מפסיק להיות א' או משהו כזה, הוא היה אומר, הנר בשלב מסוים הוא נר, גם אם אריסטו היה חושב, אני נוסע כרגע לחשוב לאור השאלה שלה, איך לחבר, פילוסופיה או לוגיקה עם מדע. נניח שהיינו אומרים לאריסטו, הנה נר, והנה הוא נשרה, הוא אמר, מה אתה רוצה? הנר היה נר, עכשיו הוא הפסיק להיות נר, זה לא סותר את החוק שהאלף הוא אלף, לא. אלף בשלב מסוים הוא אלף, אנחנו מפסיק להיות אלף, וזה נכון רק לגבי אותו זמן. היינו אומרים לו, במובן היותר עמוק, אלף ממשיך להיות אלף, כי גם כשהוא לא אלף, גם כשהנר איננו נר, הפחמן נשאר פחמן, והחמצן נשאר חמצן, והאטומים נשארו אטומים. וגם כשהיינו מגיעים למאה ה-20, היינו אומרים כבר אטומים לא אטומים, כי הנה חומר הופך לאנרגיה.
לא חושב שזו ספירה לאריסטו, כי זה רק עניין של הגדרות. אריסטו אומר, באותו זמן, אני חושב שכך צריך להבין את אריסטו, באותו זמן א' לא יכול להיות גם א' וגם לא א'. אני חושב שאין כאן פגיעה בעיקרון הפילוסופי. כן, יש כאן רוויזיה של המבנה האקסיומטי שלנו, שזה כבר פילוסופיה. כמה הנחות יסוד יש לך? תראה שזה מיותר וזה מיותר, אני נותן לך אחד במקום שניים. ואז ראינו שבאמת התקדמנו מאוד. יש מקום? בבקשה, כן. אפשר עוד שאלה? ודאי. אז מהירות האור היא נמדדת בקילומטרים, כן? 300 אלף קילומטר בשנייה. נכון. הקילומטרים האלה הם גם גמישים, זאת אומרת, הרי איך מודדים את מהירות האור אם הקילומטר לא קבוע? אם המטר לא קבוע, אז גם הקילומטר לא קבוע. את יכולה לקחת, נכון, שום דבר לא קבוע. את יכולה להגיד ככה. אז גם המהירות לא קבוע. לא, אבל פעם מדדו לא במטרים, ביארדים, במיילים. ושנייה מדדו אולי אחרת, בתרבויות שונות מודדים אחרת. זה לא משנה. תגידי, בוא נקבע שזו יחידת זמן. היה פעם מלך צרפת שאמר, הנה, אתם רואים היד שלי, מפה ועד פה זו יחידת זמן, אני יכול לטעון משהו אחר, הכנף של התרנגולת בחצר שלי או משהו כזה, לא משנה. מהרגע שמסכימים על זה, וזו המידה, ועכשיו אני אומר, הזמן שלוקח לטיפה מהברז ליפול לכיור, זה, לזה אני קורא שנייה, לא חשוב, אז עוד פעם, מהירות האור, אז עכשיו נבקש מצופים שונים שהם בתנועה ביחס זה לזה, הם לא יסכימו לא על הזמן ולא על המרחב, אבל מהירות האור תישאר אותו דבר. היא לא תלויה באיך... היחס בין המרחב והזמן יישאר אותו דבר. יפה מאוד. זה עכשיו הבנתי, אוקיי. עכשיו הבנת ועזרת לי להבין, אני פעם שנייה מודלה. נכון? בעצם היחס בין הזמן והמרחב נשאר. מטרים, שניות, זה דבר שהוא תלוי בתרבות. אוקיי, אוקיי, הבנתי. יש לנו כאן מושגים. יפה. אוקיי. יפה, אז הספקנו היום המון, בפעם הבאה יש לנו להמשיך בתורת היחסות הכללית, נעבור לתורת הקוונטים, ואז יש לנו שיעור מסכם. יכול להיות שאני כבר אבקש מאלמה שיקריזו שהשיעור המסכם יהיה אפילו ארוך מן הרגיל, כדי שנהיה בטוחים שאם איזה דיון בצדק מבחינתכם מתארך, כי אמרתם, רגע, מה אתה רץ כל כך מהר? לא הבנו את זה ואת זה. אז נשכים שכיוון שאנחנו בזום, שהפגישה המסכמת, העשירית, תהיה אפילו יותר ארוכה, אז נהיה רגועים שנספיק בדיוק את הכל. אז אני רוצה לומר תודה רבה לכם שוב, ושהיה כיף להיות איתכם, ואנחנו ניפגש בשבוע הבא. לילה טוב.